שלום לכולם, לכל הצופים שלנו, ברוכים הבאים לפודקאסט החדש שלנו, בראשית, ואנחנו בעצם בפודקאסט הזה פותחים פאנל, שנביא שיח מטיב ורוחני ומחבר לכל נשמות ישראל. אז שלום לכם, היום יש לנו את אורח רוי קורנבלום? קורנבלום, שלום לך. וכמובן עמרי פלד, שהוא איתי פה בתוך הפאנל הזה, אנחנו ביחד מריצים ויהיה לנו פה הרבה אורחים סופר מעניינים. אז שלום לך. מה העניינים? תודה שהגעת. תודה רבה. תודה שהזמנתם. כן. לגמרי. נראה לי ש... תשמע, כן. בוא נצא פשוט לדרך. בוא נצא לדרך. רגע, על מה דיברנו קודם? דיברנו על... הפסקת לעשן. הפסקתי לעשן השבוע, נכון. הפסיק לעשן. הפסקתי ביום שישי האחרון לעשן סיגריות. וכן, ואין לי כוונה לחזור גם. כאילו, זאת אומרת, אני מרגיש שהפסקתי, שאני רוצה להפוך לאדם לא מעשן כזה. כן. כאילו, אני מגיש 13 אדם מעשן, ובא לי להפוך להיות אדם לא מעשן, ולראות איך זה מרגיש. אז כרגע זה כולו שבוע, אבל חוויה. מה אתה מרגיש ששחררת, שגרם לך להפסיק לעשן? כאילו, איפה הטרנספורמציה קרתה עכשיו? אוקיי, אני לאחרונה מוצא את עצמי שהבקשה העיקרית שלי, רציתי לדבר איתך על זה שבוע, האמת היא, שהבקשה העיקרית שלי מאלוהים כזה, באמת שלאחרונה זה מין כזה, דייק אותי. לא כזה, לא תן לי, לא תביא לי, דייק אותי לעשות את הדברים יותר נכון, ואני מרגיש שככל שזה קורה, שזה תהליך יפה שקורה, אתה לא נלחם יותר בלהפסיק דברים, הם נושרים ממך. אתה כזה, כאילו, אני מרגיש כאילו לעשן סיגריות מתחיל להרגיש כמו ללבוש חולצה מכיתה ח'. וזה קטן עליי, חולצה קטנה, ואני עדיין מנסה להמשיך ללבוש אותה, והיא לא יושבת כבר, ואני עדיין, אני מתגעגע לאיך שהסיגריה הרגיש על יז. כל סיגריה, לי לפחות, אני לא מכליל בכולם, אני חושב שלי ספציפית, כל סיגריה שהייתי מעשן, חיכיתי לרגע שהיא תרגיש לי כמו אז, כמו כשנהניתי מסיגריות, וזה כבר לא מרגיש ככה. אז אתה כזה נכנס לאיזה סרט עם עצמך, ואז באיזשהו שלב אמרתי כזה, יש רגע קטן, יש את הרגע שבו אני מגלגל את הסיגריה, מדליק את הסיגריה, כאילו שם אותה בפה, מדליק אותה, שחת הראשונה, זה כזה רגע, יואו, זה כיף, שחת השנייה, מחל למות, וזהו, זה כבר לא מרגיש אותו דבר. כן. אז זה הרגע שאמרתי, זה כבר חודשים ככה, ואז אמרתי כזה, טוב, יש מצב שכאילו, צריך לשנות. הגיע הזמן. הגיע הזמן, כאילו יש מצב שפשוט הגיע הזמן, זה לא כזה מלחמה. זה לא במלחמה, זה מה שאני כאן, זה לא במלחמה. אבל זה מהלך. זה מהלך. ראיתי אותך קודם שבאת עם הקפה, ואמרת, אוקיי, זה אחד הקפאים הראשונים, ממש כאילו שאני בלי סיגריה, וזה כיף. וזה הזכיר לי, כאילו זה כיף לשבת, לשתות קפה, זה מרגש אותי שאני לא מדליק סיגריה. יש לך חיים חדשים, כן, יש לך חיים חדשים. וזה הזכיר לי שאלעד סיפר לי, אלעד בן אלול, שכאילו שהוא חזר בתשובה, אז כשאתה חוזר בתשובה, באמצע החיים, אז כל דבר שאתה עושה, מניח תפילין, המוציא, שומר שבת, אתה מרגיש את אלוהים איתך בחדר. נכון. ואחרי שנתיים זה חולף. אני חושב שפשוט כאילו, זה נורא כיף להיות בפוזיציה כזאת של כזה להסתכל, כשאתה עושה שינוי בחיים, לא להסתכל על מה אתה מוותר, אלא על מה אתה מקבל. בייחוד איזה משהו יפה שכאילו כל הזמן אומרים אותו, אבל כאילו אני לא קלטתי כמה הוא נכון עד שהתחלתי לעשות הרבה שינויים בחיים. לא להפסיק לעשות משהו, להתחיל לעשות משהו חדש. הפסקתי עם סיגריות, אני עושה יותר מדיטציות, אני עושה יותר אימונים. בעצם להטמיע משהו חדש בתודעה, במקום הדפוס הישן, להטמיע דפוס שהוא דפוס בריא, דפוס שהוא בעצם מטיב עם ההתפתחות שלך. כן, אין פה מאבק, יש פה עניין ואז זה גם מרגש. ואני כשמפסיק להיות לי מרגש, כנראה עושה שינוי תמיד. תמיד מרגש לי. אתה יודע, אני רואה את כל הנושא של עישון או דברים כאלה, כמו שאמרת שבאיזשהו שלב אתה מרגיש שזה כמו חולצה של כיתה ח', כי אני מרגיש שכאילו אנחנו פשוט, יש לנו פה חוזים עם כל מיני דברים, ואנחנו בעצם במערכת יחסים עם אלוהים, עם כל דבר. זאת אומרת, יש לך מערכת יחסים עם כאלה, יש להם מערכת יחסים עם קנאביס, מערכת יחסים אל מול בן אדם, מערכת יחסים אל מול רחבות טרנס דיברנו, מערכת יחסים אל מול אנשים מסוימים, מקומות מסוימים. אני יכול להגיד לכם שאני הייתי מעשן מגיל 14 וויד. זאת אומרת, יש לי חוזה כל כך עמוק עם הדבר הזה. זה מי שאתה כאילו. תקשיב, זה מי שאתה כמעט. שעברתי איתה כל כך הרבה, והיו לי רגעים שממש אמרתי, וואו, זה עושה לי רע, אני חייב להפסיק עם זה, זה נוראי, צריך להפסיק, זה נורא, וכשאתה מפסיק, אתה ממש מתחיל לסנוע את זה, אתה אומר, וואי, אני לא מאמין שזה היה לי בחיים בכלל, וכל זה, ובאיזשהו שלב הבנתי שזה הכל עניין של מערכת יחסים, ולי יש חוזה מאוד עמוק איתה. היא הייתה איתי ברגעים הכי קשים. אני יודע שבתקופה של הצבא, אם אני לא הייתי עם הישות הזאת, אני לא יודע איפה הייתי היום. אני יודע שהיא הדריכה אותי, היא עזרה לי לפרוק דברים, היא עזרה לי לפתוח את הרגשות שלי, היא עזרה לי, הביאה לי תובנות, אבל היא מאוד שתלטנית. וצריך לדעת איך להתנהל במערכת יחסים איתה, כי אם אתה במערכת יחסים לא בריאה איתה, כמו עם כל דבר, היא מתחילה להיות מאוד תלותית ושתלטנית,
אתה צריך לדעת להיות במערכת יחסים, וכשאני למדתי את המערכת יחסים שלי עם הקנאביס, הבנתי שאני לא צריך או לסלוד ממנה לגמרי, או להגיד וואי איזה כיף איך אני אוהב וויד, אלא ללמוד איך לעבוד איתה בצורה שהיא נכונה לי. היום אני יכול להגיד לך שאני יודע שאחד הדברים שהכי מלמדת אותי זה גבולות. מלמדת אותי גבולות. אני לומד לשים גבולות. כשאני לומד לשים גבולות אל מול קנאביס, אני לומד לשים גבולות גם אל מול אנשים, אל מול כל דבר. ובאיזשהו שלב הגעתי למצב שהרגשתי, אתה יודע, אני שם לב הרבה שכזה, כשאתה מפסיק נגיד משהו, אז אתה יכול מאוד לסלוד ממנו. ווואלה, באיזשהו שלב אמרתי, בוא'נה, אני אוהב אותך. אני אוהב את האישות הנגבית המדהימה הזאת, אני אוהב את הרפואה הזאת. אבל הכל שאלה של איך אתה מתנהל אל מול זה. ואני חושב שזה נכון לגבי כל דבר. לגבי כל דבר. אתה יודע, כל דבר אפשר לשים עליו תווית, זה טוב או שזה רע. אבל אני לא חושב שזה שחור לבן, אני חושב שזה עניין של מערכת יחסים, ויש כאלה שאין להם חוזה איתה. חושב שיש פה אבל. אבל שאלה, זהו, יש פה אבל. בוא כאילו, זהו, בוא ננסה... בוא נפתח. לא, בוא ננסה לשים כאילו את הגבול. כאילו, הרואין? אתה צודק. אוקיי, אז סבבה, אז יש גבול. חד משמעית. קודם כל יש גבול. יפה. שמנו גבול. למה? הלכתי הכי רחוק. יש גבול, אוקיי? לא צריך לפתח מערכת יחסים. אני יודע מה אתה רוצה להגיד, תמשיך, נו. יש גבול. התחלנו מפה, הרואין. קוק? פעם לפעמים חתונות, לא, רגע. זה בתוך הגבול ומחוץ לגבול. בחתונות סבבה, אם יש לי עבודה מחר לא, תלוי מתי. אני זהו, זה השאלה. ורק אם זה קוק ממש טוב. אז זה השאלה. זו שאלה מעולה. לא, אז אני זורם איתך למשחק הזה, אני אומר כזה. במשחק שלי אני מנסה כאילו, כן לשים גבול. אתה מבין? עכשיו, זה שאפשר לפתח איתה מערכת יחסים, טובה, לגמרי, מדהים, מדהים. אם כבר אתה כאילו במערכת יחסים איתה, לפחות שהיא תהיה טובה. אתה מבין? אבל השאלה אם צריך בכלל את המערכת יחסים הזאת. אז אני הולך איתך אפילו יותר מזה, כאילו יש איזה שתי נקודות שאתה מדבר עליהן, וזה כאילו, אחד, זה עלה לי בראש, כאילו, אהבה על תנאי. יש בזה, זאת אומרת, מערכת יחסים שהיא על תנאי. אתה מספק לי רוגע מסוים, אני אוהב אותך בגלל הרוגע הזה. על תנאי, אוקיי. אתה לא רוצה לתת, אין פה אהבה אמיתית. אהבה זה שאתה רוצה לתת. אני לא רוצה לתת כלום לקנאביס, אני לא רוצה לתת כלום לסיגריות. אני רק רוצה לקבל מזה. נכון. אין פה אהבה אמיתית. יש פה אהבה בתנאי. ברגע שוויד מפסיק להשפיע, אני קונה וויד טוב יותר. אני כבר לא אוהב אותו, אני רוצה וויד אחר, וזה אבל אני אעשה הרואין בסוף. מה שישפיע, זה האהבה שלי. היא לא אהבה, היא צורך. ויש פה איזה משהו מעניין, שזה אני נורא מרגש לי, ואני לא רוצה לדבר עליך אישית, אני תמיד שונא להיות מטיף וויד כזה, לדבר על אנשים, אני רק מדבר על החוויה האישית שלי, כל אחד מתמודד עם וויד, סיגריות, כל סם אחרת לגמרי. אני לא אוהב להיכנס לפוזיציה, אני לא חושב שכולם ככה. לי, אישית, התמכרות, ראיתי איזה משהו נורא יפה, לי, אני בן אדם שכזה נורא מתמכרי כזה לדברים, כל דבר שהוא מפריש דופמין במכה, התמכרתי אליו, באיזשהו שלב כזה או אחר. ואז ראיתי משהו יפה שמדבר על ההפך מהתמכרות. אתה מכיר את זה? מכיר מה ההפך מהתמכרות? שמדברים על זה שההפך מהתמכרות זה לא גמילה, זה חיבור. זאת אומרת כזה, כי התמכרות אצלי, ואז ראיתי איזה רב מדבר על זה, בכיתי. כי פתאום הבנתי את העניין של איפה הוא תפס לי, איפה סיגריות תפסו אותי. סיגריות היה דרך להתחבר עם אנשים. וויד היה דרך להתחבר, היה בית. כשבצבא, כשהיה קשה, כשהייתי תוכן בשירה, וויד היה בית, וויד היה... לשבת במשטח, שאתה שומר כל הלילה, גמור, המפקד נתן לך בראש, אתה לא מסתדר, לא מתחבר, מה של פייסל? הרבה כבוד אליה. כן, איזה כיף, איזה, תודה. יש לי בית, זה חיבור, יש לזה משהו, כל דבר, קוק זה בשביל ביטחון עצמי, אלכוהול בשביל להתחיל עם בחורות, הכל היה בשביל ליצור חיבורים. אדם שיש לו בעיה בלהתחבר, אני כבן אדם שתמיד היה קצת זר בעולם הזה, תמיד הרגשתי קצת זר בעולם, תמיד היה קשה לי להרגיש חלק ממשהו, אז כל דבר התמכרתי, פורנו, בטח, זה מערכת יחסים, סקס בכללי, מערכת יחסים. הכל הוא יוצר כזה דבר, ועם הזמן, ככל שהתחלתי להתחבר, לעשות מערכות יחסים עמוקות יותר עם אנשים, ולאו דווקא עם אנשים ועם אלוהים, אז הצורך בדברים האחרים פחת. ואז האהבה נהייתה אחרת כזה. זה מה שאצלי, ככה אני חווה התמכרות. כל מה שאני מרגיש שאני מכור למשהו, ואני מרגיש את זה, אם זה קפה, אחרי שיש לך חולשה עם קפה לפעמים, או מתוק, או דברים כאלה, זה כי יש איזה משהו במערכות יחסים שלך שדורש איזה חיזוק. כן, אבל יש לי שאלה אליך. קודם כל, אני מסכים עם מה שאמרתם פה מאוד, ובא לי כזה רגע להעלות את השיח הזה, אתה יודע, אני נגיד, לצורך הדוגמה, המערכת יחסים איתה, אני כאילו הגעתי לאיזושהי תובנה עם עצמי, כשהייתי כמו פינג פונג, בין הדבר הזה לדבר הזה, הבנתי שאגב, לגבי כל דבר, שהכל פה עניין של איזון, וכאילו שיש מקום לכל דבר בחיים שלך, שאתה באמת יש לך איזה פינה בלב אליו, אבל באיזון. זה אומר שכשאני נכנסתי למקום הזה של ללא תנאי, זאת אומרת, להיות רק ללא תנאי, הרגשתי שאני נכנס למקום מאוד, מאוד קצת נזירי. זאת אומרת,
אני מפסיק לגמרי עם זה, ואני מפסיק לגמרי עם זה, ואני מפסיק לגמרי עם זה, כי זה תנאי, וזה תנאי, וזה תנאי. ואז התחלתי להרגיש שאני נכנס למקום קצת טיפה לא אנושי, וטיפה, כאילו יש פה איזה גבול דק, אתה מבין? גבול דק בין המקום הזה של, וואי, יש לי פה איזה תנאי שאני שם לעצמי בשביל לחוות אהבה, לבין, אני לומד איזון עם הדבר הזה, כי וואלה, אני אוהב שזה חלק מהחיים שלי. ואתה יודע, כשאתה חושב על זה, אפשר להגיד את זה אפילו על מדיטציה, או אפילו איזה תרגול יוגה בבוקר. שוואו, רגע, אני שם תלות שהתרגול יוגה בבוקר הוא זה מה שמביא לי שלווה ומה שמביא לי שקט. זה גם איזשהו אקט שאתה עושה עבור. ואז אני אומר, רגע, אגב, אתה יודע, כשאני התחלתי תנועה, שמתי לב שזה מאוד עוזר לי להתחבר לעצמי ולשחרר רגשות. אבל היה איזה רגע שהגבול נחצה. ומה קרה? כל פעם שהרגשתי טיפת חיסות בגוף, הייתי עושה מתיחות, והייתי עושה איזה, ואז הגוף שנתפס לי הגב. ואז הבנתי שבלי לשים לב, פיתחתי איזושהי תלות, בכל פעם שאני מרגיש קצת חוסר נוחות, כל פעם שאני מרגיש קצת שזה רגש עולה לי, אז אני בא ואני מתחיל לעשות תנועות. ואז אמרתי, רגע, שנייה, גם פה זה מבקש ממני איזשהו מקום של איזון. ואתה יודע מה, אתמול הייתי בחתונה של חברים ותיקים כאלה, ישנים, כזה, משהו מפעם. והיה החלק המאוד נזירי שלי, והייתי גם אומר החלק המאוד דתי שלי, אמר לי, מה פתאום דור, אתה לא הולך לשתות אלכוהול, אתה תגיע לשם, אתה תהיה כזה, זה. והיה בי איזה ילד פנימי עמוק כזה שאמר, דור, אתה אוהב גם את זה, ובאת גם לחוות את זה, ומגיע לך, ומותר לך, באיזון שלך, לבוא לשתות איזה כוס, בשביל רגע ליהנות. אז נכון, אז אין ספק שיש פה איזשהו תנאי, בשביל לחוות איזושהי חוויה מסוימת, אבל פתאום הרגשתי עם עצמי שאני הרבה פחות שיפוטי כלפי עצמי. כאילו כשאני לא במקום הנזירי, אז יש בי הרבה פחות שיפוטיות כלפי עצמי. אתה יודע, זה כאילו מה שאתה אומר, מה החידוש הרי של היהדות בעולם? החידוש של היהדות הכי גדול, בזמן שכל הדתות, כמרים נוצרים, גם באסלאם יש עניין של התנזרות, כולם מדברים על איזו התנזרות מסוימת, בודהיזם, אובייסלי, והינדואיזם, וזה, התנזרות זה מן הקטע. החידוש של היהדות זה לבוא ולהגיד חומר ורוח. אתה חומר ורוח, זה החידוש של היהדות. היא באה ואמרה, הדבר הזה שיש לך, אתה צריך להשתמש בו, זאת אומרת, למה יהודים מרימים לחיים? כי אנחנו שותים לחיים. יש אנשים אומרים לך, אל תשתה למוות. כשאתה בא לשתות, נגיד בחתונה, בא לך לשמוח, בא לך לפתוח את הצ'קרות, תשתה, תעוף על החיים שלך, תשתה לחיים. כל תלוי בכוונה. בדיוק, כל עוד אתה לא שותה כזה, וואי, אני גמור, אני רוצה לשתות כדי לשכוח את זה שאני שבור, שחבשתי עזבה אותי, שזה, אתה שותה למוות. וזה אותו דבר עם שימוש בקנאביס, אותו דבר עם שימוש בסקס, בפורנו, בכל דבר, אם אתה עושה את זה לחיים, לטקסיות, ממש בכוונה עמוקה. הכי לחיים אני חושב שפה נכנס, אשר חביב לימד אותי את זה. אחי, הוא גאון אשר. תשמע, הבן אדם, קודם כל... הוא מבין את זה, אגב, הוא מבין את זה. שומע, הבן אדם, קודם כל, כל התורה נמצאת כל הפודקאסט שלכם ראיתי את זה. נמצאת בראש שלו, זה כל קודם כל. הפודקאסט שלכם ראיתי את זה, וזה מה שהוא מדבר עליו, אחי, גם כשהוא מעשן סיגריה וזה, תבין באיזה רמות, הוא חי לזה. זה גם מחובר להלכה, אבל מה זה אל תאכל חזיר? ביום יום. כאילו, כולה חזיר, הכל טוב, חיה. כשאתה חזיר, אל תאכל. כשאתה חזיר, אל תאכל. כן, שמעתי את זה. שמעת את זה? כן. אוקיי. לא ממנו, אבל שמעתי את זה. כן? כן. אוקיי. אז כאילו, זה אותו דבר. כאילו, מה שאמרת, חיפשנו הרי לשים את הגבול. תאכל לחיים, תשתה לחיים. חיפשנו לשים את הגבול, ואז כאילו אמרת משהו יפה, אני חושב, שכאילו נתן לנו איזשהו מדד של גבול. האם זה לתת או לקבל? וכאילו, כן. עכשיו, יש על זה... זהו, אם אתה שותה בחתונה כדי לשמח את החבר שלך, איווה. תשתה 10 צ'ייסרים. כן. אם אתה שותה כדי להתחיל עם הבדודה שלו, פחות מגניב. בדיוק, זה הכל תלוי בכוונה, ובעצם לעשות את כל הדברים האלה בצורה שהיא מאוד טקסית. תמשיך. אבל יש על זה בעל שם טוב, מאוד מגניב, כאילו. שבדיוק על הדבר הזה. היה לו איזה חזיון, שהייתה איזו עליית נשמה כזה מאוד מאוד עמוקה, והוא היה לו איזה חזיון שהוא דיבר עם אלוהים, או עם איזה מלאך של אלוהים, והוא אמר לו כאילו, והמלאך אמר, הבעל שם טוב, שומע? אנחנו מתים עליך. אנחנו מאוד אוהבים את מה שאתה עושה, ווואלה, כאילו אנחנו מדברים עליך פה הרבה. תודה רבה על הכל. אבל זוכר את החטא הוא מגיל 19? והוא כזה, כן, וואלה זוכר. אז לצערנו אתה לא יכול להמשיך לעולם הבא. ואז בום, כזה, כאילו מתעורר כולו בחרדה, 3 ימים הוא היה בדיכאון, ואז הוא הבין, אוקיי, סבבה. עכשיו באמת אפשר להתחיל לעשות את עבודת השם, כשהיא לשמה, כשאתה לא עושה אותה בשביל לקבל ממנה משהו. עכשיו, וואו. עכשיו מה שאתה אומר על היוגה, זה אותו דבר. כאילו, היינו בסרילנקה, ווואלה, 1.5 חודש באותו מקום. מקום שנקרא יריקתיה. אני ודני.
באותו מקום, עיירת חוף כזאת פיצית. והיו סביבנו הרבה ישראלים, וכל הזמן כאילו הם התחלפו. כאילו, כל 4 ימים הם התחלפו. כן. ואני כזה יושב, כאילו... וזה גרם לי להבין משהו. זה גרם לי להבין שאנחנו לא יודעים ליהנות מהנוף. אבל כאילו, ברמה מאוד עמוקה. אז אתה רואה את זה? אתה רואה? תסתכל, אתה רואה? גן עדן, אוקיי? אתה בגן עדן עכשיו, אם לא הבנתם. אני מדבר עם מישהו, כאילו. אתה רואה שאתה בגן עדן? זה המקום, אחד היפים שהייתי בחיים שלי, כאילו. גן עדן. אם זה לא מספיק לך, כלום לא יספיק לך. כאילו, הגעת לרגע הגולמי והספציפי והמדויק ביותר, שבשבילו יצאת לכל הטיול הזה, וכל מה שאתה עושה זה מנסה לברוח ממנו. ואני זוכר, כאילו, אנחנו שבועיים בפנים. שבועיים ביריקתיה. יושבים בבית קפה בבוקר, ואנחנו כאילו פתאום קולטים שנינו ביחד, לא זוכר אם דיברנו על זה או במבט, שמיצינו את המקום. מיצינו. כאילו, אכלנו בכל המסעדות, הצטלמנו פה בכל המקומות, מכירים את כל המקומיים, כאילו, הלכנו יחפים פה בכל העיירה, מיצינו את המקום, וכאילו, ונשארנו. עכשיו, המקום סיים לתת לנו דופמין. עכשיו, מה שקורה בדרך כלל שהמקום מסיים לתת לך דופמין, אז אתה הולך למקום אחר. מיצית את המקום, אוקיי. אבל נשארנו. והיום בדיעבד אני מבין שהרגע הזה שבו מיצינו את יריקתיה, זה הרגע שבו באמת התחלנו לטייל. ביריקתיה. כי ברגע שהפסקנו לקבל ממנה דופמין, זה הרגע שבו התחלנו סוף סוף לראות אותה. אז כאילו, באיזשהו מקום, כשאתה עושה משהו הרבה שנים, או מדיטציה, או לפחות בחוויה שלי אני עושה מדיטציה כבר 10 שנים, או יוגה, או לימוד תורה, כשאתה עושה משהו הרבה שנים, אז אתה מבין, אחרי 5 שנים או אחרי 10 שנים, שאולי נכנסת אליו במקור בשביל לקבל ממנו משהו. אבל היום אתה מבין שנשארת רק בשביל לעשות אותו. זה הכי קלישאה של כאילו, באתי לחזק ויצאתי מחוזק. אחי. כאילו זה, כאילו כל הדבר הזה שזה, הרי זה הטריק של אלוהים פה. כאילו אלוהים שם לך כאילו את העניין שכזה, הוא גורם לך להרגיש, כאילו השטן, כביכול, נגיד אם יש 2 כוחות, בוא יש כוח אחד, אבל נגיד ויש 2 כוחות, שטן ואלוהים, אז השטן גורם לך להרגיש שכאילו כל מה שאתה רוצה זה לקחת. תראה איזה מפתה זה, ואתה חושב שזה ימלא אותך. גם דברים רוחניים. כן, ברור, תשמור שבת ואז פרנסה תצליח. תעשה מעשר ואז תהיה עשיר. אתה חושב, זה השטן עושה. אלוהים מנסה להראות לך שהטריק האמיתי הוא שהדרך היחידה, there's no other way להיות מאושר אם לא לתת. 100% לתת. לכן אף אחד אף פעם לא מצליח להיות מאושר, אף אחד, כי קשה לנו להגיע למצב שאנחנו 100% בנתינה. זה צדיקות על. כן. אבל, ואני חושב שזה כאילו הטריק, כאילו, אתה מבין? וגם יש עוד טריק, שזה גם לדעת לקבל על מנת לתת. דיברנו על זה. לקבל על מנת... דיברנו על זה. וואו, אם אתה לא יודע לקבל, אז לא תמיד יהיה לך... לבל מאוד גבוה. כן. מאוד גבוה. אבל איך תדע לקבל? אתה צריך לדעת, אני רואה את זה, אם אני אסתכל על הספירות של הקבלה, אז הספירה של החסד והספירה של הגבורה, אז הספירה של החסד היא הענקה, נכון, היא הנתינה, לדעת לתת למען הכלל, כזה סטייל כזה... אבל הגבורה גם לדעת לא לתת לכל אחד. בדיוק, וגם לדעת לשים גבול. כן. כי אם אתה תראה אימא שרק נותנת ורק נותנת ורק נותנת ורק נותנת, זה לא חינוך טוב. והיא לא מאפשרת לקבל, כמו דיברנו על הדוגמה הזאת עם ארוחת שישי, שאימא מכינה אוכל לכולם, נגמרת, כי סוג של נתינת יתר, היא עושה את זה רק מאהבה. אבל היא מונעת, בגלל שהיא לא יודעת לקבל, היא מונעת מאחרים לתת. שמע, אני חושב אפילו שהעניין של אנשים שלא שמים, דוגמה, כשאתה, נגיד בזוגיות, אתה כאילו לא שם לחברה שלך גבולות, כאילו לבת זוג שלך, או שהיא לא שמה לך גבולות, אתה יודע, לא שם לך גבולות בשום דבר, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, לא אכפת לי, אין גבולות, זאת אומרת, אין אהבה. מה יש פה? אהבה עצמית. כי כשאני לא שם לך גבול, אז אני לא נכנס לאימות איתך, ולכן נוח לי לא לשים לך גבול. גם רוי, אם אין גבולות, אז מה אתה בעצם נותן? אין נתינה אם אין גבול. זה לקיחה. כל העולם הזה הרי... רגע, למה אתה תסביר לי את זה? כי תסתכל על זה ככה, יש פה את האלוהות, אוקיי? את האור העליון הזה. נו. האור העליון הזה, רק כאור, זה אור יחידה. אבל הוא צריך גבול, הוא צריך כלי שיכיל את האור. כך גשם, אוקיי? מלא גשם, גשם זה חסד. גשם, יורד מלא גשם. אם אין אדמה ששמה גבול ומכילה את הגשם, אם אין גבול לגשם, הגשם הופך, זה עודף. אין פריחה מזה. זאת אומרת, אנחנו צריכים כלי קבלה שיכיל את הנתינה שלנו. זאת אומרת, שאם יש לך גבול, אז יש גם מה לתת. כי אם בעולם הזה לא היה גבולות, והיינו רק נותנים, לא היינו יודעים מה זה אומר לתת בכלל. אני חושב שיש גם בעיה נוספת שנהייתה מילה, למה זה עולה לי? כי עכשיו אמרתי כזה, אתה שם לחברה שלך גבול או שהיא שמה לך גבול. אני בראש שלי שומע שם גבול כאילו זה משהו שלילי. אני שומע, הרי אנחנו במין עולם כזה שכזה, וואו, נגיד אמרתי שם לחברה שלך גבול, אני שומע כזה,
האישה בתוכי צועקת כזה, כאילו, וואו, אף גבר לא ישים לי גבול, והגבר בתוכי צועק כזה, מה, שאשתי תשים לי גבול? יש לי את הקולות האלה. כי שם גבול זה נשמע רע. אבל שם גבול, כשאני שם גבול לכלב שלי, לכלבה שלי, סבבה, לחתולה שלי, יודע מה, לחתולה שלי רוצה לאכול חטיפים. לא מבין, יש לה ארוחה אחת ביום, יש לה 2 ארוחות קטנות, שם לה גבול כי אני אוהב אותה, כי היא שמנה רצח וזה לא בריא לה. אז אני שם לה גבול. בוא אני אתן לך את זה מאוד זווית. כולם חושבים שחג החירות זה פסח. כי זה החג שבאמת יצאנו מעבדות, כאילו. היינו עבדים, אז יצאנו, אז כאילו חג החירות זה פסח. זה גיד יום כיפור? לא. חג החירות האמיתי זה שבועות. כי שבועות זה החג שמציין את הרגע שבו קיבלנו את התורה. עכשיו... קיבלנו את הגבולות. בדיוק. עכשיו, מה החידוש ליהדות? עוד אחד, יש הרבה חידושים ליהדות. אתה יודע מה אני יותר ויותר מבין? רגע, תמשיך את הקו עכשיו של שבועות. זה מעניין, נו. לאן אתה בורח? אחד החידושים של היהדות זה שבתקופה, הרי הכל נכתב בתוך קונטקסט. זו הייתה תקופה מסוימת שבה הדברים נכתבו. בתקופה הזאת, מי שחוקק את החוק היה המלך. וכשהמלך מחוקק את החוק, נגיד פרעה, היה מחוקק את החוק, אז אם המלך מחוקק את החוק, זה אומר שהוא מעל החוק, וכל מי שמתחתיו כפוף אליו. מה שהיהדות באה ועשתה, זה שהמלך לא מחוקק את החוק. מי שמחוקק את החוק זה אלוהים. זה אומר שגם המלך כפוף לחוק. זה אומר שכולם שווים מתחת לחוק. גם המלך, כולם שווים. ואז אתה מקבל את החירות שלך. אז אף אחד לא כפוף לאף אחד. אז בעצם האחריות, שזה החוק הוא זה ששם את האחריות, הוא זה ששם את הגבולות. האחריות היא זה שנותנת את החירות. האחריות וגם חירות. כן, אותם אותיות. אתה מבין? כאילו, אז חג החירות זה לא פסח. כי אמנם יצאנו, יש שיגידו שעדיין אנחנו כאילו בתוך תודעה של, כאילו אנחנו אשכרה כאילו, לא יודע כמה, 2,000 שנה, כאילו 3,000 שנה, ואנחנו עדיין כאילו בתודעה של עבדות מפחידה. אז הם יצאו מהעבדות, הם עדיין היו עבדים, הם פשוט לא היו, הם פשוט היו חופשיים, אבל החירות, חג החירות, ניתנה כשהגיעה התורה. זה בדיוק כמו אם אמרת, היו עבדים וכאילו הפסיקו, זה כמו שאני אגיד לך, הפסקתי לעשן סיגריות, אבל אני מת לסיגריה. אז לא הפסקתי לעשן סיגריות, אני עדיין עבד. אתה עדיין עבד. אני רק לא מעשן, אבל אני חי את התודעה הזאת. כן, בתודעה שלך אתה עדיין בתוך אם אתה צריך, אבל מה נותן לך את החירות? החוק. לא אסור לי, לקחתי אחריות. לקחתי אחריות, מותר לי לעשן, מותר לי פשוט, מה זה מותר לי? זאת אומרת, אף אחד לא יכעס עליהם, אני אשן. אני אחריות. אתה שמת את החוק. בדיוק, אני החופש. הרי החוק, אף אחד לא גזר אותו, יש איזה אלגוריתם, אני אוהב לקרוא לזה אלגוריתם, בראש שיש אלגוריתם לעולם. אתה תפגע בבן אדם, יכאב לך בסוף. זה אלגוריתם קיים, זה לא רלוונטי אם אתה חושב שזה לא נכון. זה פשוט עובד ככה. עכשיו, אתה יכול להגיד, על הזין שלי, אני אדם חופשי, אני פוגע במי שבא לי, עושה מה שבא לי, וזה באמת, אתה כאילו חופשי. בהצלחה. אבל אתה לא באמת חופשי, כי אתה כלוא באיסורי המצפון שלך עכשיו, זה הקהל האמיתי. הרבה יותר חופשי להיות בן אדם ששם לעצמו מראש את הגבולות. כן. ומראש אומר, אני לא עושה ככה, מאשר כאילו, אני חופשי, אני מאשר מתי שבא לי. זה לא נקרא חופש. זה עבד לחשקים שלך. אני חושב שכל נושא הגבולות זה נושא סופר רגיש וחשוב לדבר עליו, כי הרבה לא מוצאים את עצמם. קשה למצוא מילים לזה גם. נכון. גבול זה מילה שלילית. קח את זה ככה, אוקיי? הדוגמה גם שאני אוהב לתת, אנחנו רוצים להעניק לעצמנו חסד. זה גם הסיבה שאלוהים גילם את עצמו פה. עכשיו, קח כוס שתייה. אם אין לך את הכוס ששם רגע גבול למים, אתה לא יכול לשתות את המים. ברור. אתה לא יכול להעניק לעצמך את החסד האלוהי הזה. אני הרבה פעמים חושב אפילו, נגיד, אם לא היה מוות בחיים, הרי הדבר שהכי מבחן זה מוות. אם אין מוות, החיים האלה נוראים. אין לי שום, לא נשב פה, אם אין מוות. אם אין מוות, אין, למה שנעשה פודקאסט? נלך נעשה הרואין. לא נעשה כלום, גם הרואין יימאס. גם זה, מה תעשה? אין מוות. יש נושא מסע הגשמה, פתאום מטשטש. הזמן נותן לדברים משמעות, הגבול נותן לדברים משמעות. למה, הנה, יפה, הגבול בכל תחום הוא מה שנותן לזה משמעות. בתוך הזוגיות, אם אתה והבת זוג שלך שמים גבולות, את לא תהיים עם אחרים, אתה לא עם אחרות, זה גבול. לדוגמה, גבול שאנשים יכולים לקחת אותו במונוגמיה. זה נותן משמעות לזוגיות. הנישואים, הגבול של הנישואים נותן משמעות לזוגיות. ללא גבול, אין לזה קצת משמעות, לפעמים אין לזה משמעות. לאו דווקא נישואים, נותן את הדברים הקלאסיים האלה, כן? אבל אתה יודע מה אני שם לב? אני שם לב שהרבה אנשים שכשהם נכנסים לעולם הרוחני, בעיקר בהתחלה, הגבולות, כשהם שמים אותם, הם מרגישים הרבה אשמה עם עצמם, כי אולי הם פעלו ממקום שהוא לא נקי. לצורך הדוגמה, אני אתן לך דוגמה. למה? כשאנחנו מדברים על הגבולות ועל גבורה, שזה גם לדעת לקבל, להיות הכלי שמקבל את האור של אלוהים, האור החוזר. זה בעצם לעשות את האור החוזר.
אז לצורך הדוגמה, פעילות של אדם רוחני, שעושה עכשיו איזשהו ריטריט ולוקח על זה כסף, אוקיי? אבל הוא לוקח על זה כסף, לא כי הוא עכשיו רוצה לבנות איזה וילה לעצמו כן, הוא לא יתעשר מזה. לא בשביל זה, הוא עושה את זה בשביל שהוא יוכל להשפיע עוד. הכוונה שלו מהכסף שהוא כביכול לומד לקבל, זה על מנת להשפיע. אז אתה מבין שהרבה אנשים בתוך העולם הרוחני, אני שם לב שיש להם איזה קונפליקט עם כל נושא הגבולות, גם במערכות יחסים, דיברת ונגעת במערכות יחסים, לגמרי, יש שם, וגם לדעת איך לשים את הגבולות מתוך מקום בריא. תסביר לי עוד, מעניין לשמוע מה שאתה חושב על מערכות יחסים, כי אני מבין מה אתה אומר על המנטורינג, רוחניים, הדברים האלה, זה נושא טריקי, אגב, כי הוא לא מעוגן במטריקס. כן. הוא קצת מחוץ למטריקס שלנו, אז כזה, אתה צריך לסמוך על הבן אדם, ואין מה לעשות, יש שרלטנים, העולם לא מורכב באנשים טובים, וכולנו נחווינו בחיים מהאנשים, אז לכן אנחנו שם פוחדים. גם במערכות יחסים, אגב. כן. אני חושב שבמערכות יחסים, אתה צריך, זה הכל עניין של דע את עצמך. אתה צריך לדעת, דרך החוויה הישירה שלך, אדם וחווה, להבין מה הגבולות שלך. אם אתה לא יודע מה הגבולות שלך, יכולים לפרוץ לך את הגבולות מבלי שאתה יודע שפורצים לך את הגבולות. עכשיו, כשפורצים לך את הגבולות ואתה נשאר עם השיח הפנימי הזה רק בתוכך, מה שקורה זה שיש איזושהי פרצה בתוך התודעה שלך שאתה לא שם לב אליה, ואתה יכול להתחיל להיות גם המקום המרצה, גם המקום של לא מדבר. אתה מכיר את זה שבתור ילדים לא דיברנו, וכאילו, בטח. נגיד, לא יודע, מישהו כזה, אתה מזמין אותו, סתם נגיד, אתה מזמין אותו לארוחה יום, ובפנים יש לך שיח פנימי כזה, וואי, זה לא פייר, וואי, למה זה ככה, וואי, ואז אתה אומר, לא, דור, אתה לא נקי, זה רק נתינה, אתה צריך להיות רק בנתינה, זה המקום של הפצע. או ההפוך, שאתה שם את הגבול קדימה מדי. שאתה רק אומר לי מילה ואני כזה יוצא עליך. בדיוק, אז זה גבול בריא, זה לדעת לשים גבול בריא, וזה מתחיל בדע את עצמך. מה הגבולות שלי בתוך מערכת יחסים? איפה פורצים לי את הגבולות? הפרדוקס בזה שאתה לומד את הגבולות האלה רק בתוך מערכת יחסים. בדיוק. זה קצת פרדוקס, אתה מבין? כי זה הלמידה הכי עמוקה שיש, אתה לא יכול לדעת אינטלקטואלית על מערכת יחסים. לא, אתה לא יכול להבין, לא. אדם וחווה, חוויה ישירה, אתה לא יכול. אבל רגע, אבל אתה גם מייצר לעצמך את הגבולות, לא? מה אתה מתכוון? זה לא רק אתה מסתכל על עצמך ומבין מה הגבולות שלך, אלא אתה בוחר לייצר אותם. לגמרי. כן, אתה חושב? אני חושב, כי כאילו, נגיד אני עכשיו, נגיד אני חוזר הביתה בערב, וכאילו, וכל הכיור מלא כלים, ואני יכול, ואני רואה כאילו נגיד את חברה שלי יושבת כאילו ולומדת, או רואה טלוויזיה או משהו, לא שזה משהו שקורה, אני מדבר תיאורטית, באופן כללי. עכשיו, יש לי שתי אופציות. ככה או ככה אני אלך לשטוף את הכלים. עכשיו יש לי שתי אופציות. או לשטוף את הכלים ולקחת את זה על עצמי, או לשטוף את הכלים ולהגיד, בת זונה, איך היא למה לא שטפה את הכלים, כאילו, כסמק. כאילו, עכשיו, אני יכול לשטוף את הכלים, להרגיש את זה, להרגיש את הדבר הזה, רגע, אבל למה היא לא שטפה את הכלים? אבל עדיין להבין שיש פה מקום לנתינה. יש פה מקום של, אוקיי, סבבה, זה קול שקיים בי, אבל עדיין אני רוצה להיות זה שנותן ושוטף את הכלים. אז זה שיש בי את הקול הזה, שהוא עולה. דיברנו על זה, זה כל הקטע בטניה, יש את הקטע של הרשע צדיק ובינוני. שכאילו, השאיפה זה להיות בינוני, צדיק זה כאילו, אתה יודע, זה משה. מעלינו, כן. הבינוני, יש בתוכו את שני הקולות, גם את הקול הרע, וגם את הקול שרוצה לקחת, גם את הקול שרוצה לתת. והוא תמיד בוחר בלתת. והוא בוחר, זהו, בדיוק. תמיד בוחר אז בלתת. הכל קיים, אתה מבין? אז כאילו, אז אני אומר את זה ביחס למה שאמרת על הגבולות. קיים בתוכי הקול הזה של כאילו, למה היא לא עושה את זה? אבל לא נותן לו מקום. החוצה מה שאני מוציא, אני כאילו ייתן. כן. אני זה שייתן, תמיד. אבל זה מאוד מאוד קשה, כי יש כל טריקי. כך הרבה שטחים אפורים. זה טריקי. יש כל כך הרבה שטחים אפורים. תראה, כי העניין הוא... מתי אתה מרצה, כאילו, אתה מתכוון? לא רק מתי אתה מרצה. גם מתי אתה מרצה, אבל גם זה המקום, אני אתן לך עוד דוגמה. נגיד, אתה מטפל בהרבה אנשים, אוקיי? נגיד, אתה כל הזמן מטפל באנשים. באיזשהו שלב, אם אתה לא יודע לשים את הגבול לעצמך ולהגיד, שנייה, רגע, עכשיו אני זה שמקבל. אני רוצה שעכשיו מישהו יבוא ויעשה לי מסאז' כל הגוף. ובשביל שמישהו יבוא ויעשה לי מסאז' בכל הגוף, אני חייב לדעת גבולות. אני חייב לדעת להגיד, רגע, עכשיו אני בצד המקבל. כי אם אני לא אהיה גם בצד המקבל, אני גם באיזשהו שלב, הנתינה שלי כבר תהיה, כאילו כבר חנוכה. כן. זאת אומרת, אתה חייב אור חוזר. אז יש פה עניין של כזה גם... כאילו, אתה אומר על הגבולות ועל הדבר הזה, אבל יש איזה עניין של... לפני זה, אתה צריך לדעת מה... לא מה הגבולות שלך, כאילו, מי הבן אדם שאתה בוחר איתך? צריך בן אדם שיש לו ערכים משותפים לשלך. נכון. אתה לא יכול, ואתה לא יכול לצפות מבן אדם א' שהגבולות שלו יהיו כמו של בן אדם ג'. לגמרי. וזה הרבה מהבעיות, כי הרבה פעמים אנחנו מוצאים חיבורים שהם מבוססים על אינטרס, על אהבה למען דבר, זאת אומרת, וואלה, אני איתה כי
היא מבשלת טוב, או כי היא עובדת ומכניסה מלא כסף, כי היא או מביאה לי תותחית, דופמין. כי היא מביאה לי דופמין מסוים, אבל אני שמה בגלל זה, ואז כשאני שם גבול, אני שם גבול לבן אדם שלא מתאים, את לא יכולה, לא יודע, איזשהו גבול רנדומלי, אני לא יודע מה, אתה לא יכול לשים את הגבול הזה לבן אדם שמלכתחילה אין לו נכון, אותו. אתה צודק. אז הטעות היא מלכתחילה האם מערכת יחסים פתוחה זה גבול שלך? כן, שלי כן. יפה, גם שלי. אז זה אומר שאתה מלכתחילה לא יכול להיכנס למערכת יחסים עם מישהי שזה לא בגבולות שלה. הגבולות שלה זה מערכת יחסים כן פתוחה. עכשיו היא קרה והתאהבתי בדבר הזה, ובמישהי שזה הגבול שלה, אז כנראה שאני לא עשיתי בדק בית מספיק טוב עם עצמי. כן, לך תעשה וזה בדק גם בית. די את עצמך, לך תעשה זה בדק גם די בית. את עצמך, בדיוק, כי אתה בדי את עצמך יודע שהגבול שלך הוא לא מערכת יחסים פתוחה, אתה מבחינתך זה פריצות אנרגטית, אתה מרגיש שזה לא נכון, אתה רוצה להתמסד ולקחת אחריות ולהיות במערכת יחסים עם מישהי אחת וכו', אבל פתאום אתה נכנס למערכת יחסים או מתאהב במישהי שהיא הגבולות שלה אחרות לגמרי, היא אומרת לך לא, אני מערכת יחסים פתוחה, שתדע לך. אז אתה לא מתאהב בה. אתה מבין? אם אתה מתאהב בה, זה כי הגבול שלך, לך תבדוק את הגבול שלך. אני אגיד לך מה, זה פשוט אי אפשר לשחק דמקה עם מישהו ששחק שחמט. נכון. צריך לשחק, we need to play the same game. עולה לי פוליטיקה בראש, אז אני לא אכנס לזה שם, אבל אגב, זה גם הולך... אחלה פוליטיקה. לא, אני אומר, זה מתחבר לישראל, עזה, המצב עם חמאס, אתה יודע, אומרים כזה, אתה לא יכול לשחק את אותו משחק, אם בן אדם שלא משחק באותם חוקים איתך. עכשיו, וזה, פה יש איזה קונפליקט עם העולם הרוחני. אני אגיד לך מה אני הרבה פעמים חושב. הרבה פעמים יש איזה עניין, ואז אני רוצה שתמשיך, כי אני רואה שיש לך משהו גם להגיד. אני רק הרבה פעמים יש איזה עניין של... אני תמיד, בראש שלי זה מסתדר, כי יש רוחניקיות ויש רוחניות. רוחניות מלאה בגבולות, ומלאה בגבורה ומלאה בגבולות. רוחניקיות היא נטולת גבולות, היא כזה free love, היא כזה peace and love. זה בולשיט, זה חרטה ופיתה. רוחניות היא כועסת, היא עצבנית, היא לפעמים לובשת ג'ינס, היא לפעמים לובשת שרוואל, היא לפעמים לובשת חליפה, היא לא, אין לה את זה. היא גם הדארק וגם הלייט. כועסת ועצבנית? היא גם כועסת. רגע, שנייה. כעס הוא לא... תתמודד עם הכעס שלך. נכון. אל תוציא אותו. לא, אבל כשאני הייתי רוחניק, בוא נגיד שהייתי בטיולים שלי בהודו וכל הטריפים וזה, אז חשבתי כל מה שיש לי כעס, הייתי כועס על עצמי, הייתי כזה, מה אתה כועס? אסור לכעוס, צריך להיות פצ'יל, להיות ברגע, היקר טול אמר לחיות הרגע וכל זה. בולשיט, לכעוס זה בריד, אם בן אדם חדר לך לגבול, היי, גבר, זה הגבול שלי. זה לא כעס, זה גבול. נכון, זה לא כעס. אתה יכול לבטא, זאת אומרת, אפשר באסרטיביות, אפשר לבטא את זה באסרטיביות. כשהייתי רוחניק, חשבתי שאסור לי שאני רק כאילו חייב לדבר ככה, וזה המצב, זה הבולשיט, והרוחניות יש פה כל כך הרבה גבולות. זה לקבל את הגם וגם, זה פשוט לקבל את הים והים. אתה לא יכול רק צד אחד, אחרת זה לא היה מתקיים פה. נכון. אבל אם כבר נכנסת לזה, זה נקודה טובה לדיון. אין ספק שכעס זה רגש. וכאילו, וצריך לתת לו מקום. והוא עולה. ברור. מן הסתם, כאילו, דברים מכיסים. אבל, שוב, אנחנו מדברים פה כאילו על תכלית, כן? לא, מדברים פה על אקדמיה רוחנית, אוקיי? כאילו, מישהו שנמצא בעבודה הזאת שנים, כן? לשם אני הולך, כאילו. זה בדיוק הבן אדם הבינוני. תבין שיש בתוכך עכשיו כעס, תתמודד איתו, תיאבק בו, תיאבק את המאבק הפנימי שלך, ואל תוציא אותו החוצה ממך, אף אחד לא צריך את הכעס שלך. העולם לא צריך את הכעס שלך, העולם לא צריך את האכזבה שלך, העולם לא צריך את הבאסה שלך, העולם לא צריך את זה. אתה תעשה עבודה רוחנית, תכיר ברגשות האלה בתוכך, תתמודד איתם בתוכך, וכל מה שאתה מוציא החוצה זה טוב. רק טוב תוציא החוצה. גבול זה טוב. כן. גבול זה טוב, נכון. כעס זה כעס, זה לא גבול. כאילו, אתה צודק. אם אתה משליך אותו, אם נגיד איחרת לי, אם אתה לא משליך אותו ואתה מאפשר לעצמך את המקום הזה, כי זה מחזיר אותי רגע למקום הזה מה שאתה אמרת, שבהתחלה היה לך את המקום הזה של אסור, זה לא רוחני לעשות את הדבר הזה, מה שקורה זה שאתה מתחיל לבקר את הביקורת, ואתה מתחיל לכעוס על הכעס. בדיוק, ואז זה ערמומי מאוד, כי שם אתה נופל... זה השטן גם. זה מאוד קשוח, כי מה שאתה אומר פה הוא מדויק, עומרי, כי יש את הכעס הוא אנושי, אנחנו רוצים להכיר בו, אנחנו רוצים להיות בשלום איתו ובחמלה עצמית אליו, פשוט לא להשליך אותו, את הזבל שלך, על בן אדם אחר. אז אם אתה יודע לתת לו מקום בתוכך, מבלי גם לשפוט את עצמך על זה שאתה מרגיש כעס, וואי, זה בסדר. מישהו חצה לך גבול ואתה כועס? לגיטימי, אנושי שאתה כועס, זה לא, וואי, דור הפסיק להיות רוחני כי עכשיו הוא כועס. לא, אני לפעמים מפרק קריות בבית. עליך. עם עצמי. בדיוק. עם עצמי. ואז מה שקורה זה שאין את ההשלכה החיצונית, אתה לא משליך את זה על בן אדם אחר, כי כשאתה כועס ואתה משליך את זה על בן אדם אחר ואתה לא רואה, אז אתה חושב שמשהו בחוץ לא בסדר. בדיוק. אתה בעצם שופט את אלוהים. כי אתה אומר, משהו בחוץ לא מדויק או לא בסדר. אני שנים, לדוגמה, אני כבן אדם מאוד היה קשה לי עם עימותים בחיים. אני לא, עד היום, אני לא טוב בזה. אני לא הוא שכזה מישהו עקצתי באיזה כמה כסף, אני כזה, גבר, תחזיר לי, אין לי את ה... אני כזה, קח את 100 שקל, תסתדר עם 100 שקל, אני לא מעדיף, קח תעקוץ לי ב-200 שקל, ב-1,000 שקל, מאשר שאני אריב איתך. זה לפעמים רע מאוד, ולפעמים זה טוב.
אבל זה לא גבורה, זה גם, יש בזה אגואיסטיות, יש בזה מניפולציה שלי, שזה אגואיסטיות שלי, של כזה, כאילו, כזה, אני לא נכנס לפינה, אני ככה, אני שומר על ראש שקט שלי. אז זה לא תכונה טובה, ואני בא ואומר שלשים גבול בתוך הדבר הזה, או לנסות להביע דברים בצורה של כעס, לפעמים צריך לעבור את זה. זה משנה, כן, לפעמים צריך לעבור גם דרך לנסות לצאת מהמקום הזה שהוא... מה התכלית אבל? תסביר. כאילו, סבבה, אבל מי הבן אדם שאתה רוצה להיות? כאילו, לאן אתה שואף להגיע? לאן אתה רוצה שהמסע ייקח אותך? שאלה מאוד מורכבת. אתה יודע למה? כי אני הגעתי לתובנה בשאלה הזאת, והתובנה שלי בשאלה הזאת הייתה, זה להיות שלם ולא מושלם. כי כשאני מנסה להיות מושלם, יש לי קול פנימי שאני מזהה שהוא מאוד ביקורתי. כן. מאוד ביקורתי. אז זהו, אז אני... המון שיפוטיות. אבל מה זה שלם? מבחינת כעס. שלם זה אומר לקבל את עצמך כפי שאתה, עם הצלקות שלך, וזוכר שדיברנו בפודקאסט הקודם של זה בסדר לטעות, אבל העיקר להכיר בטעויות, ובאותו רגע להיות בן אדם אחר, זה הכל. כן. זה הכל. אני אגיד לך מה, זה תמיד, כל הדברים תמיד חוזרים לעניין של לפגוש את הכאב, כאילו זה תמיד חוזר לכותרת הזאת, כי בסוף, דוגמה, אני שהייתי נמנע מכעס לצאת על מישהו בחוץ, זה כדי לא לפגוש כאב של וואלה אימות. ועכשיו אם אני ההוא שמתעמת כל הזמן, זה כדי לא לפגוש כאב בפנים. אז מה הייתי עושה? פה הייתי עושה בייפס לכאב הלא נוח, ומתמודד עם הכאב הנוח, כי הכאב של לכעוס על עצמי, נוח לי לכעוס על עצמי. חי ככה 30 שנה, כועס על עצמי, שונא את עצמי, מדהים לי. אני יכול לחיות בנוח הזה המון זמן. אבל הקטע הוא להרגיש כאילו, אוקיי, אני כועס, בא לי לצאת עליו, אוקיי, אני כועס על עצמי, בוא נרגיש רגע את הכעס על עצמי. למה אני כועס על עצמי? כי לא עמדת על שלך. לא במובן של כזה, אני כועס על עצמי, כי ויתרתי על משהו שחשוב לי, על גבול שלי, שמתי גבול, ולכן אני כועס על עצמי. עכשיו, אני מעדיף להתמודד עם הכאב של בן אדם שמבואס עליי, של בן אדם ששונא אותי, מאשר עם הכאב של אני שונא, היום אני מעדיף את זה, היום אני מעדיף שהוא ישנא אותי. אני לא רוצה לשנוא את עצמי יותר. אתה מבין מה אני אומר? זה הגישה. אני מאסתי מזה. כאילו זה. אבל בוא נלך, זרקת פה מערכות יחסים פתוחות, זה כאילו, מרגיש לי כמו הרמה להנחתה כאילו בפורום הזה, ואני כזה, יש לי כל מיני חברים שכאילו נמצאים במערכות יחסים פתוחות, והכל טוב, כל אחד מן הסתם יעשה מה שבא לו. כאילו, כל אחד יעשה מה שבא לו. כל אחד והגבולות שלו. בדיוק, כל אחד יעשה מה שהוא יודע, מה שבא לו, כל אחד במסע שלו, ובחיים אני לא אשפוט. היה את התוכנית הזאת של גלית גוטמן, שאירחה 3 נשים, שאיבדו את בעליהם במלחמה, ותוך חודשיים כבר היו במערכת יחסים חדשה, ויש להם ילדים. וואו. עשתה להם תוכנית, משהו קשוח כאילו. הכל טוב, תעשו מה שאתם יודעות. אני לא פה בשביל לשפוט אתכם. אני בא בשביל לדבר עקרונית כאילו על איך שאני רואה את העולם. הדבר היחיד שמעצבן אותי בשיח על המערכות יחסים פתוחות, זה שהאנשים שנמצאים סביב השיח הזה, שזה הרבה מאוד, כאילו, יש קהילה תל אביבית, וכאילו יש, שהם מחמשים את עצמם בטענות רוחניות, כדי להצדיק את זה שהם בחרו לפתוח את המערכת יחסים. אנחנו יותר פתוחים, אנחנו יותר ליברליים, אנחנו יודעים להתמודד עם קינה. כן, זה נכון, אז כאילו הם מחמשים את עצמם. זה כמו שאתה יכול... המחשבה הזאת שנגיד השמאל תמיד נחשב מוסרי יותר. אז כזה, כן, זה מוסרי לא להרוג מחבל. אני לא יודע, אני רק אומר, זה מוסרי יותר לא להרוג בן אדם שמהרוג אותך, או כי אסור להרוג, כי יש אנשים שהם פציפיסטים. אני לא מחזיק נשק. זאת אומרת, אז אתה לא תגן על המשפחה שלך בסיטואציה שקורית, זה מוסרי? זה כן מוסרי? לא נראה לי שזה מוסרי, אתה מבין מה אני אומר? אני מבין. יש הרבה תפיסה שכאילו המוסר שייך לאיזה זרם מסוים באוכלוסייה, לא נכון. כי גם כל אחד תופס כל אחד גם תופס מוסר בצורה שונה. האמת היא שאין דבר כזה מוסר עליון. כי המוסר נמצא בתוכך, המסע שלך עם אלוהים הוא פנימה. בדיוק. המסע שלך עם אלוהים תמיד הוא יהיה פנימה. ומה שנתת פה, אני מבין, אני חושב שזה לא, כמובן, שזה לא כולם, אני חושב שיש אולי חלק שבאמת מביאים את זה מהמקום הזה, שכאילו מנסים להצדיק את עצמם בזה שהם או יותר, או עליונות מסוימת, ויש כאלה שגם לא, יש כאלה שהם במערכת יחסים פתוחה, וממש לא כאילו בתפיסה הזאת, אבל אני חושב שזה בדיוק המסע שלנו עם אלוהים. זה בדיוק המסע שלנו עם אלוהים, כי כשאתה בעליונות מסוימת, אגב, זה תקף לכל דבר, לא רק במערכות יחסים פתוחות, כל דבר, אני יותר, או אני הבנתי, אתם לא הבנתם. ברגע שאתה בתפיסה הזאת של אני הבנתי, ואתם לא, בטח. אתם הבנתם, זה נכנס, כמו שאתה אמרת, שמאל ימין. נכון. זה עוד פעם נכנס לדואליות. נכון. לוויכוח המיותר הזה, שכאילו קורה לנו כל הזמן. אתה יודע, זה מזכיר לי, כשקראתי את כוחו של הרגע הזה, פעם ראשונה בחיים שלי בגיל 19,
הסתכלתי על כולם כזה, אתה לא חי את הרגע. כן, כן. אתה לא חי, תראה, אתה לא חי את הרגע. אפס, כל הזמן חושב על העתיד, עבר, אתה כזה כאילו... זה שלב אבל, לא? ברור שזה שלב, זה שלב. בדיוק, זה כמו כיתה א', זה כמו כיתה א', הראשון שלומד לקרוא, ואז... מתלהב על כולם. כן, אבל רואי, יהיה לי מעניין מה תגיד על זה. כי אני מאוד התעוררתי, ההתעוררות הראשונה שלי הייתה מאוד נזירית, מאוד כזה לרגע הזה, אין סיפור, הכל סיפור שאני מספר לעצמך, עולם הנשמות, הכל סיפור. אתה סיפור, הכל האגו הוא סיפור, היהדות זה סיפור, הכל סיפור, תפסיקו כבר לייצר סיפור, כל מה שאתה מספר סיפור, אתה סובל, כי יש לך את ההזדמנות לסבול. כל סיפור, כן. ובדיוק העליתי על זה סרטון שאני רואה את ההבדלים ברוחניות ובמסורות שונות, בגישות שונות, שיש מסורות שזה יותר קו אמצע כזה, שזה בעצם יותר החיבור לרגע הזה והשחרור הזדהות העבר, העתיד וכו', ויש כאלה שהם יותר תנועה כזאת, שהיא בעצם להתחבר לאלוהות דרך התדר של הלב. זאת אומרת, ההבדל בין מיינדפולנס לארטפולנס. מעניין. זאת אומרת, הארטפולנס כאילו. וואי, יפה, לא שמעתם מונח, זה יפה. בעצם ההבדל בין הנוכחות ושחרור ההזדהות מהסיפור, כי הרבה אנשים שמאוד זנים, הם יגידו לך, למה אתה מספר לעצמך את כל הסיפורים האלה? כל היהדות זה סיפור, בראשית סיפור, הכל סיפור, כי יש רק את הרגע הזה, אז אם יש רק את הרגע הזה, אז כל דבר שאתה מנסה להלביש על הרגע הזה, זה סיפור שהאגו יצר לעצמו. אוקיי. ואז אתה מבין אני הבנתי במסע שלי שהסוד בתוך הדבר הזה זה הקיבוץ גלויות ביניהם. כי הסיפור הוא מרגש, הסיפור הוא אינטימיות עם אלוהים. זה החיבור לאהבה, כמו ביהדות נגיד, יש לך איזה סיפור אינטימי אל מול אלוהים. הסיפור הוא הגבולות, לא? גם, אבל יש לך איזשהו סיפור אל מול אלוהים, סיפור אל מול מסע הנשמה שלך, אל מול היהדות, אל מול מה זה להיות יהודי ברמה הנשמתית. יש לך איזשהו סיפור שמחבר אותך לאהבה אלוהית, ונתתי דוגמה שזה כמו להסתכל על נוף, ולהיות נוכח אל מול הנוף, ולהיות כזה כמו העץ או אני העץ, לבין להיות בהודיה עמוקה ולהגיד, תודה. אדם שהוא מאוד זני, הוא פחות בתנועה של ההודיה שלה, תודה אלוהים, תודה שזה קיים, תודה שבחרתי את הגוף הזה, תודה שבחרתי את זה, תודה. תראה, זה כאילו כמו הפרדוקס של אם הכל הבלים והבל, אז גם המשפט הכל הבלים והבל הוא הבלים והבל. אתה מבין מה אני אומר? אז יש לנו רבדים. כשלפעמים אני עושה מדיטציה, אני צריך להגיע לאיזה לבל מסוים, באמת, כאילו, לאחרונה זה קורה לי קצת יותר. אני מתאר את זה פה, אני כאילו כזה, אני חי פה, ואני פתאום במדיטציה מגיע לפה. וככה אני מרגיש, ואז זה לבל שלא צריך כלום. זה איזה מקום כזה של, אני יכול להרגיש נורא עצוב, כאילו, על הריק של החיים, של הקיום, עצוב על הריק הזה, אבל לא להצטרך כלום. אני פתאום מרגיש, אני לא צריך כלום, אני לא צריך לייקים, לא צריך כסף, לא צריך סמים, לא צריך כלום, לא צריך זוגיות, לא צריך כלום כרגע. זה תודעה שאני מרגיש אותה לרגעים, אני כזה, אין בי שום צורך, ואז שנייה אתה חוזר לרובד, מסיים את המדיטציה, חוזר לרובד שלכם, ואז אתה צריך המון דברים עוד פעם, ואנחנו משחקים בין הרבדים האלה. בדיוק, היהדות היא בעיניי, היא יודעת לחבר את הרבדים האלה בצורה הכי טובה, כי הנזירות וזה, היא יוצרת אשמה על זה שאתה לא שמה כל הזמן. איך תהיה שמה כל הזמן? כן, איך תהיה? המקום הזה של... זה לא פייר. האנושיות היא כאילו מהווה לך איזה סוג של פיתוי, כשאתה הופך למקום המאוד נזירי. אז כל דבר אתה קצת מתנתק מהאנושיות. נכון. ובאמת זה המקום של הגם וגם, כי הרבה פעמים כשאתה בצד השני יותר מדי, אז אתה גם הופך להיות מאוד מזוהה לסיפור, ואתה הופך להיות גם מאוד רגשי ורכושני לזה. אז אני רואה שבאמת... זה המטריקס בעצם. כן, אני רואה שיש פה מקום לגם וגם, כי בואו, כל פעם וכל תקופה בעולם הזה, האלוהות התגלתה בצורה מסוימת, אם זה בצורה של איך שהבודה הביא את זה, או אם זה צורה של איך שזה, ואני רואה, אני לפעמים צריך את החוכמה של הבודה, אני לפעמים צריך לערער בכל הסיפור שאני מייצר לעצמי רגע, ולפעמים אני צריך להיות רגע בתוך הסיפור ולהיות הוא, וזה בסדר גם וגם. גם מפילוסופים פסימיים אתה יכול ללמוד דברים אופטימיים. אבל בוא ניקח את זה לצד אחד קדימה, את הגם וגם. יש את הבודהיזם, יש את היהדות, אוקיי, בוא רגע, כאילו, ניקח את שתיהם בחשבון, כי מאוד התחברתי. פייט, כזה, פייט. מאוד התחברתי למה שאמרת על הארטפולנס, זה משהו שלא שמעתי בחיים. גם אני לא, זה יפה רצח. ופתאום זה הפיל לי, זה הסימון. הרבה צעירים מגיעים אליי, כאילו 22, 23, 24, שכאילו מתחילים את המסע הרוחני שלהם, ותמיד זה בבודהיזם. קודם כל, מן הסתם. הכי מזמינה. מן הסתם, לא, לכו לבני ברק, בטח, כאילו. כן, זה... מן הסתם, כאילו, ברור, כאילו. גם אני, כל הקעקועים שלי זה בפרשנות בודהיסטית, כזאת או אחרת, וכאילו, ומן הסתם. עכשיו, תמיד אני אומר, אוקיי, סבבה, מדהים, זה בדיוק מה שאמרת, מדהים, אבל זה ייקח אותך עד לפה. זה ייקח אותך עד למצב שאתה כאילו עומד מול העץ, אתה רואה את העץ, או כאילו כל הסיפורים בבודהיזם הם כזה מאוד, זה כזה כאילו הפרה עמדה באמצע השדה, הסתכלה על העץ, ואז היא הבינה שהיא העץ, וזה כאילו כל הסיפורים של הבודהיזם. זה ייקח אותך עד לפה, זה ייתן לך
זה ייתן לך את המקום, מה שהבודהיסטים הביאו בעצם לעולם, התרומה הענקית שלהם לעולם, ענקית, זה המחקר של הנפש. זה מה שהם עשו. שב, תתבונן בסיפור. כן. מדהים. לא, בלי זה... זה גם המפתח להשתחרר מסבל. באיזשהו מקום, בלי זה, לא היינו יכולים, אנחנו בדור שלנו, בדור של הסחות דעת, לא בדור של אברהם, שלא היה הסחות דעת. אני חושב גם, אני לא רוצה להגזים, שהבודהיזם והיהדות הדתות הראשונות של העולם כזה. ההינדואיזם. ההינדואיזם זה בעצם... היהדות לפני, לא? לא יודע. היהדות וההינדואיזם... על פי היהדות כן, אבל לא משנה, שם בצד. שים את זה רגע בצד. לא, ההינדואיזם והיהדות הם פחות או יותר חופפים מבחינת זמנים, ומתוך זה ההינדואיזם פשוט מתחבר למה שאמרת, ההתבוננות הזאת זה... כן, הגיע בודה ואמר, אני מערה רגע בכל הדבר הזה, אין אטמן. הוא אמר אין אטמן, שבעצם... אין אני. אין אני. שים את זה הוא אומר בצד. אין אני. אוקיי, שים את זה רגע בצד. אז הבודהיסטים הביאו את המחקר של הנפש, את היכולת שלנו לשבת להתבונן בסיפור. קודם כל, בעולם שלנו, בעולם המודרני שלנו, לא בעולם של אברהם ושל משה, ששם לא היו הסחות דעת. היה הרבה יותר קל להתחבר לניצוץ. הרבה יותר קל. אצלנו, בגלל הסחות דעת, אנחנו צריכים את הכלי הזה של הוויפאסנה, בשביל להתבונן ולהבין את הסיפור. עכשיו, ברגע שאתה יודע, אתה יכול להתבונן על הסיפור, עכשיו השאלה, אוקיי, סבבה, אז מה הסיפור? ופה... תהפוך את זה לסיפור מודע. מה הסיפור? מה הסיפור שתבחר? עכשיו, פה היהדות נכנסת, זה הסיפור. איואה. קח את הסיפור, הסיפור זה הסיפור של התורה. כי אם אתה מסתכל פה בעולם המודרני, יש לך כל מיני סיפורים. יש את הסיפור המרקסיסטי, השמאלני כאילו, של שהעולם זה כוח. יש את הסיפור של פרויד, שהעולם זה סקס. כאילו שזה מה שמניע את העולם. ויש את הסיפור של היהדות, שהעולם זה הקרבה. זה הסיפור. וזה הסיפור שמה שהתורה מנסה לספר. עכשיו שאתה יודע שאתה חי לפי איזשהו סיפור, כי מן הסתם זה משהו כאילו שהוא כבר ידוע, כאילו. אנחנו חיים לפי סיפור, כי... תרחיב לי על הקרבה. אוקיי, אני חושב, מה שאני מבין, קודם כל, הבנו שאנחנו חיים לפי סיפור. כאילו, הבנו את זה. כאילו, אתה יכול להגיד, כאילו, מה שהאתאיסט יבוא ויגיד, האתאיסט, נגיד הבחור הזה, האתאיסט שהוא כאילו הכי כזה מדעי וזה, הוא יגיד, הכל זה רק עובדות. ואני אגיד, אוקיי, יש מצב שהכל זה רק עובדות, אבל יש היררכיה של עובדות, כי יש משהו שאני כאילו שם מעל הכל. אז כאילו, אז יש עובדות שהן לא רלוונטיות אליי. אז כאילו, העובדות מנסות לשרת איזושהי מטרה. עכשיו, או שהמטרה היא סקס, כמו פרויד, או שהמטרה היא כוח, כמו מרקס, או שהמטרה היא הקרבה. וזה הסיפור של היהדות. מה זה הקרבה? אני חושב שזה צעד אחרי צעד, כל הסיפור שהתורה מנסה לספר, אם אנחנו נלך ונספר לעצמנו את הסיפור, שהקרבה מעצמנו למען האחר היא הסיפור שעל פיו אנחנו רוצים לחיות, אז אנחנו בעצם מספרים לעצמנו את הסיפור הכי נכון. יש סיפור, פשוט מה הסיפור שאתה רוצה ללכת איתו. והסיפור של היהדות, ממה שאני מבין, זה הסיפור של ההקרבה. לא של הבודהיזם, לא של הנצרות. אני חושב שיש פה אני חושב שיש גם וגם. יש גם את הסיפור של ההקרבה. זה היופי, אני רואה שהיהדות מביאה את הכל, את כל החלקים של הפאזל. היא מביאה לך גם את ההקרבה, אבל לפעמים היא מביאה לך גם את הגבול. לפעמים יש סיפורים הגבול זה ההקרבה. זה הקרבה, כן. הגבול זה ההקרבה. אבל יש בזה, אני רואה שבתוך ההקרבה יש כל כך הרבה רבדים. אתה יודע, ההקרבה זו מילה מאוד גסה. אתה יודע, הקרבה מקרבת. כאילו, מלשון מקרב. הרי הדבר הזה שאתה מקריב למען מישהו, זה מקרב אותך. להקריב למענך, זה מקרב אותך לעצמך. אתה מקריב את בא לי לעשן סיגריה למען הבריאות שלי, או למען הנפש שלי, אני מתקרב לעצמי. אני כן חושב שיש איזה... כאילו, אני חושב שהקרבה, אני מחליף את המילה באחריות. כאילו, אני חושב שהיהדות אומרת לך כאילו ככה אחריות, כאילו, זה הקרבה זה כזה כאילו השלילי נשמע, נכון? כאילו זה כזה... יכול להיות שזה נשמע שלילי. אבל כשאתה לוקח אחריות, אתה מקריב. נכון? הבקשה של אלוהים ממך היא כל הזמן, והיהדות גילתה את זה כביכול. עשה בי כרצונך, פשוט. עשה בי כרצונך, ואלוהים אומר לך, קח אחריות על החרא שלך. בנצרות אומרים, carry a cross. כאילו, בצרוב את הצלב שלך. עכשיו, אצלנו, ואגב, נצרות באה מהיהדות, כן? זה לא בת שלה. אז כאילו, קח, take your shit together, זה עליך. זה מה שאלוהים אומר לך, זה אחריות אצלך. זה פרשת השבוע, דרך אגב. מה? פרשת מקץ. לא מכיר. פרשת השבוע, זה יוסף היה... שהשבוע הזה? השבוע, עכשיו. עכשיו בדיוק הבוקר כתבתי על זה. יוסף, כאילו, הוא ממשיך הסיפור של יוסף והאחים שלו, שהוא מגיע כאילו לכלא במצרים, יוסף. אחרי שהוא היה עבד וזהו, כאילו, עכשיו, כשכלב בתנ"ך, זה נקרא בור. בור. הוא היה בבור בעצם 12 שנה, ואז פרעה התחיל לחלום את החלומות שלו, והם הוציאו אותו מהבור, את יוסף, ואז הוא נתן את הפתרון של החלום. עכשיו, מה הפתרון של החלום היה? קח אחריות. זה היה הפתרון. וואלה. למה קח אחריות? הולך להיות לך 7 שנים של שפע, אחרי זה יהיו לך 7 שנים של בצורת. קח אחריות ב7 שנים האלה, ותשים
דברים, תשים במחסנים שלך, תבואה בצד, כדי שיהיה לך, זה היה הפתרון שלו, ובגלל שהוא נתן לו את הפתרון הזה, הוא הבין שהוא כל כך חכם, שהוא הפך אותו להיות מלך מצרים. אז כאילו, יוסף, מהמקום הכי נמוך שיש, מהבור, שנמצא מתחת לאדמה, הוא כאילו בעצם עלה, וכאילו, ומה שחיבר את זה, זה האחריות שהוא שם, הוא הביא כאילו את האחריות, כי זה עוד חידוש ליהדות, דרך אגב. ביהדות יש נבואה. נגיד ביוון העתיקה, יש אוריקל. זה לא אותו דבר, זה נקרא גורל. ביוון העתיקה אתה לא יכול לשנות את הגורל שלך. הגורל שלך זה הגורל שלך. אתה הולך לאורקל, אתה שואל אותו שאלה, הוא אומר לך את התשובה. ביהדות זה ההפך. ביהדות מביאים לך את הריבונות בעצם. בדיוק, יבוא הנביא ויגיד לך, שומע, אם אתה לא תעשה ככה וככה וככה, זה מה שיקרה. שזה בדיוק ההפך. זה אומר שכאילו אתה אשכרה, יש עליך אחריות כל דקה ודקה ודקה לייצר את הסיפור שלך. הוא לא ידע שהוא יברא, הוא אשכרה לא ידע שהוא יברא את חווה. הוא כאילו, הוא הבין בפרק ב', אלוהים בעצמו, בכבודו בעצמו, שכולם אומרים כאילו הגורל שלך קבוע מראש, תגיד להם את זה כאילו. אלוהים לא ידע שהוא ברא את העולם, שהוא יברא את האישה. הוא הבין בפרק ב' שלא טוב להיות האדם לבדו, הוא הבין את זה, ואז הוא אמר, אוקיי, סבבה, אני אברא את האישה. איזה מטורף זה. כי זו דרך למערכת יחסים. המערכת יחסים שלך בעולם הזה היא יכולה להתקיים רק במערכת יחסים שהיא קוטבית. אז זה מטאפורה לכך שאלוהים, האור האינסוף הזה, החליט לגלם את עצמו, והדרך לגלם את עצמו ולהשתקף זה דרך מערכת יחסים. כי אם אין ביני לבינך מערכת יחסים... אין יחסיות. אני כאלוהים, כלדבר הזה, לא יכול להיות במערכת יחסים, לא יכול להתקיים ולהיות מודע לעצמי, כי אני אור פשוט ללא שום הבחנה. ללא הבחנה. וכשיש לך את הזכר והנקבה, את הפלוס והמינוס, את המעיין, בזוהר זה נקרא מעיין, אז יש לך הבחנה. אז אלוהים יכול באמת לחוות את עצמו. כן, לחוות את עצמו. אדם שחווה את עצמו, אדם וחווה. זה אחד החלומות שלי, זה להצליח לכתוב איזשהו משהו שמספר את אלוהים בלי להרוס את הסיפור, כי זאת אומרת, אין איך לספר את זה, כאילו כל מה שאתה אומר, לראות את עצמו. הוא הבין, הוא לא הבין, הוא לא רואה, אני יודע שכולנו מבינים את הדבר הזה, אבל זה מצמצם. זה מצמצם אותו. הוא יודע גם שזה מצמצם, זאת אומרת, בראש, הרי הוא נתן 22 אותיות, כאילו נגיד האותיות הראשונות על 22, לא יודע, לא משנה, 22, שדרכם הם הפילטרים לאלוהים. הם הפילטר, זה כאילו א', ב', כאילו, ככה אנחנו מדברים את הדבר הזה. זאת אומרת, אני שאלתי משהו יפה, שבראשית ברא אלוהים את. א' התף, את. הוא ברא את. הוא ברא את הכל. את כל האלף התף. שזה הכל בעצם. ואיך הוא ברא אותו? בדיבור. בדיבור. מה זה דיבור? דבר. כל דבר הוא דבר בגלל שהוא אפשר לדבר עליו. אם אפשר לדבר עליו, הוא לא קיים. הוא לא קיים. חוץ מאלוהים. בדיוק, סבבה, נכון, תבין, כאילו, זה הצמצום שלו. אי אפשר לדבר עליי, אז אני מצמצם את זה לדברים, לכל כך כמו... נכון, כי אתה שם סוף לאינסוף, אי אפשר לשים סוף לאינסוף. כמו שאתה יושב בבית שלך, אתה יושב בבית בתחתונים, בכיף, מישהו בא אליך, אתה מצמצם. אתה סוגר את הדלת של השירותים, אתה מצמצם טיפה. אז הוא בנה לנו בית, והוא גר איתנו בבית הזה, אבל הוא מצמצם לקטנה. הוא מצמצם את עצמו, נורא, בדיוק, הוא לא מלך, אנחנו קוראים לו מלך, הוא לא מלך, הוא לא מולך, הוא הרבה יותר ממולך, הוא אתה, הוא מזיע, הוא הדלק שמניע את כל הדבר הזה, ואין איך להסביר את זה, וזה מה למה יש לי איזה רצון להסביר את זה? כי שנים זה עשה לי אנטיגוניזם. שנים הייתי כזה, מה זה אלוהים המרושע הזה שעושה ככה ועושה ככה וזה... כאילו אני לחם בו, הבנתי שזה לא זה, זה אלגוריתם, בראש לי רק אלגוריתם עושה לי שכל. אני אומר, אלוהים זה אלגוריתם של העולם. ועכשיו, בוא נבין את האלגוריתם. בוא נבין מה הקטע של זה. זה יותר נכון, בוא נזכר באלגוריתם. בוא נזכר, כן, נזכר. ושאתה אומר אלגוריתם זה כאילו מרפרר לי לסיפור. בוא נבין את הסיפור. בוא נבין את הקטע. וזה מה שהתורה מנסה, אני חושב, לעשות. היא מנסה לתת לך את הסיפור. נכון. דרך מטאפורות יפהפיות ומדהימות. ראיתי עכשיו את גלדיאטור 2, הסרט. על הפנים. בזבוז, בזבוז זמן. שמעתי שבזבוז, לא הלכתי אפילו לראות, כאילו. בכל כך הרבה רבדים, באמת, אבל לא משנה, לא נדבר על זה, כאילו. הם קראו, הוא הבן, הוא הנכד של הקיסר, של יוליוס קיסר, כאילו, הנכד. סליחה, של מרקוס אורליוס, שהוא כאילו אחד, מרקוס אורליוס הוא אחד כאילו הקיסרים. מרקוס אורליוס, אתה יודע, כאילו מייקל ג'קסון. הוא אחד האחראים לפילוסופיה הסטואית, כאילו מהאחראים, הוא כאילו דמות חיובית מאוד. הנכד שלו היה בסרט, כאילו הכוכב של הסרט, הנכד שלו, וכאילו הוא היה בכלא, והוא ביקש מהם, הוא כאילו אמר לשומרים, לכו לחיילים שמחכים לי בככה וככה, ותגידו להם שמי ששלח אותם, זה הנסיך של הקיסר. וקודם כל, זה כבר כזה נראה לי, וואו, מה? ואז שאלתי את ChatGPT, וכאילו, אם היה דבר כזה נסיך בתקופה של הקיסרות, כאילו. והוא אמר לי חד משמעית, כאילו, לא היה דבר כזה נסיך,
נסיך זה של מלכים, נסיך זה של, כאילו, נסיך זה היה הרבה אחרי. אז אוקיי. כאילו הם עשו טעות כזאת אפילו, שתבין, כאילו. אה, אתה מבין? אוקיי. עשו טעות שלא אמורים לעשות. כזה. הבנתי אותך, הבנתי אותך. אוקיי, אז ראיתי את הסרט, וכאילו, ואתה רואה שם פריצות מטורפת. כאילו, יוון העתיקה, הקיסרים, הכל שם סביב מיניות, כאילו, כל החברה היא סביב כסף, מיניות וכוח. וכאילו, ואני יושב עם חבר, ואני אומר לו, זה בדיוק מה שקורה, שאין לך סיפור יותר טוב. וזה מה שהתורה ניסתה לעשות. זה בעצם הסיפור שהם מספרים לעצמם, והתודעה יוצרת את העולם דרך הסיפור שהיא בדיוק. מספרת לעצמם. מה זה החלום האמריקאי? זה סיפור שאנחנו כאילו, סיפור. הוא השפיעו פשוט, כולם עברו אמריקניזציה, לכן אנחנו כולנו בסיפור הכי הזה. פשוט, בואו ניקח, לא יודע, אני בטוח שאם נעשה מחקר וניקח כל מיני אנשים מהעולם, תינוקות, ונגדל אותם ונלמד אותם סיפור אחד מסוים, התודעה שלהם תתחיל ליצור את הסיפור הזה. יותר מזה אני אגיד לכם, ברמה ממש ממש מתקדמת של זה, עד כמה התודעה שלנו חזקה. אם בגיל קטן אתה תספר להם שבגיל 30 צומח להם עוד משהו בגוף, יש סיכוי טוב שזה משהו שיקרה. כי התודעה היא כל כך חזקה, שבעצם הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, זה מה שאנחנו מגלמים. אז הקטע, אז אדם, וואי, טוב, אני הולך להגיד משהו כזה. זה חוזר למה שאמרת עם הדיבור. משהו קלישאתי קצת ועוד פעם, אבל עולה לי, שהסיפור של היהדות, או של, עזוב, לא רוצה להגיד של היהדות, אבל היהדות מביאה את זה יפה. תורה. הסיפור של הרוחניות בזה, היא שאין סיפור. של הבודהיזם. לא, גם של היהדות אני חושב, אני אומר, כי תראה, אני מה הפכתי את המוח על היהדות, אמרתי לך את זה פעם, דעתי, יש העניין של אסור ומותר. דיברנו על זה פעם, אני חושב, שהמילה אסור, חשבתי שנים שזה אסור, נו, אתה תקבל עונש. לא, אסור מגיע מתוך זה שכאילו, דבר שהוא אסור, זאת אומרת, הברכה אסירה. האור, הברכה בתוך היא אסירה, היא בכלא. אתה יכול לעשות אותו, יכול לחלוטין, זה בסדר אפילו לעשות אותו. פשוט תדע שאין בזה ברכה. ומותר, הברכה הותרה, הקשר הותר. מה זה אומר לך? שאין פה סיפור. אומרים לך, תקשיב, לאכול חזיר זה אסור. לא, לאכול חזיר זה בסדר. זה בסדר לאכול חזיר, פשוט אין בזה ברכה. מה זה אומר שאין בזה ברכה? לא יודע, תתחיל ללמוד מה זה אומר ברכה. זה סבבה, עזוב עכשיו מה זה אומר, אבל אין בזה ברכה. אין ברכה בלעשות כסף בשבת. למה? לא יודע, תתחיל ללמוד מה זה ברכה. רק שתדע, זה האלגוריתם. אין סיפור. זה העניין, אין סיפור, תרקדו. זה המציאות. כזה, זה האלגוריתם, אתה מבין מה אני אומר? כן. כאילו, לכן אני אומר, היהדות באה ואומרת לך, כל הזמן, היא מראה לך אנשים עם סיפורים, ומפוצצת להם את הסיפורים בפנים. משה רבנו, מה? אני לא מנהיג. אני הבן של זה. מה אני מנהיג? סתום, זה הסיפור. אתה מבין, אני אומר, כאילו, והיהדות באה ומנפצת לך סיפורים כל הדרך, כל 5 חומשי תורה, זה ניפוץ סיפורים אחד גדול, שעד היום אנחנו יושבים פה עכשיו, אתה אומר כזה, אין באמת סיפור, הסיפור תמיד היה, אני אוהב מי שאני רוצה להיות איתה ולהתרבות, זה הסיפור. בעצם לבנות סיפור בשביל לפרק את הסיפור. בדיוק, כן, אתה מבין? אבל רגע, זו נקודה נראה לי חשובה. בגלל זה אמר לי, זה קשה להסביר את זה, כי זה חשוב, קצת, למה זה חשוב? כאילו כי זה. זה רגע, בא לי להחזיר אותנו ולפתוח שיח על כל הסיפור של השבת השביעית כביכול, שעל פי הזוהר אנחנו נכנסים אליה. מה זה אומר לנו? עולם חדש, עידן חדש, איך זה הולך להיראות, איך זה הולך להריח, מה הולך לקרות פה? דיברנו בתחילת השיח, ואני מרגיש שהכל מתקשר לסיים עם השיח הזה גם, של גבולות, דיברנו גם על גבולות וכל זה. איך אנחנו מביאים כביכול, איך אנחנו מעלים פה שיח שהוא פתרון לקונפליקט הכי גדול שנמצא פה בתוך התודעה האנושית. כי כל אחד מספר לעצמו סיפור מסוים, וזה חתיכת דבר לדבר עליו. רגע, אבל לפני זה אני רוצה לשמוע אותך. וואו. קודם כל, ישבתי בבית קפה בסרילנקה, בבוקר, ואני כוס כתיבה אינטואיטיבית. עם הקפה שיבולת שועל שלך? כן. אין שיבולת בסרילנקה. אין שיבולת יש? יש, אוקיי. כן, יש. הקפה שם כאילו מתקדם. הוא עולה כמו בתל אביב. באמת, קפה עולה כמו בתל אביב. אוקיי. כאילו 13 שקל. יושב, שותה קפה, כותב, פתאום אני קולט, יש מלא קופים בסרילנקה. שהם סבבה, כאילו. כן. קופים בצ'יל, כל טוב, כאילו. הם לא באים עליך, כאילו. וואי, בהודו הם לא בצ'יל בכלל. אוקיי, נכון. בסרילנקה הם בצ'יל. קיצר, 3 קופים, והיה שם כזה, 3 קופים יורדים מהעץ, טק, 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 מהר, היה שם סטאש של קוקוסים במסעדה, כאילו, שלהם, כל אחד לוקח אחד, עולים לעץ. אני כזה, וואו. כאילו, זה היה כאילו בפנים, כאילו, טק, טק, טק. ואז, אחד הקוקוסים נפל, ואתה רואה את הקוף אחריו, טק, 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 לוקח אותו, חוזר. ואני כזה, באותו רגע הבנתי, בוא'נה. עכשיו, הקופים האלה, יש להם הכל על העצים. הם לא צריכים כלום, יש להם מלא אוכל, כאילו, הכל ירוק שם. באותו רגע הבנתי שהקוקוס, בשביל הקופים, זה הדופמין. זה הדופמין של הקופים. אז זה שהוא נופל, כאילו, זה של להביא אותו? זה הדופמין שלהם. אוקיי. ללכת מגניב. כן, בדיוק. הם לא צריכים, הכל טוב, יש להם הכל. ואז הבנתי שכשאנחנו פועלים מתוך מנגנון של דופמין, למשל, כאילו, הצורך לעשן, אנחנו לא שונים מהקוף.
עכשיו, מה ההבדל בינינו לבין הקוף? יש לנו יותר כלים, מה להשיג זה יותר דופמין. כלים? אני יכול להשיג- יש כלי אחד שהוא מתבונן, יותר. המתבונן. יש כלי אחד שהוא יותר, וזה ההבדל בינינו לבין הקוף. החלק האנושי שבתוכנו, שהוא יכול להתבונן. עכשיו, ואז רגע. לצאת מהסיפור רגע. בדיוק, ואז רגע. מה זה החלק האנושי שבתוכנו? לחשוב רגע לפני שאתה עושה. מה זה החלק האנושי? החלק האנושי זה בעצם החלק האלוהי שבנו. זה ההבדל בינינו לבין הקוף. החלק שבו שהוא יכול להסתכל, שיש לו בחירה חופשית. הרי בצלמו ובדמותו, זה כאילו, הוא הכניס בתוכנו חלק מעצמו. ואז בסנה אתה מבין כאילו מה הוא הכניס. אבל זה קצת, בא לי רגע לפתוח את זה, כי אני מרגיש שאין משהו שהוא לא אלוהי. זאת אומרת, גם הקוף באיזשהו מקום הוא אלוהי. כן, אבל אלוהים לא הכניס בתוכו את המתבונן, את העין שרואה. בדיוק, את בצלמו ובדמותו, זה הוא הכניס בתוכנו. עכשיו, מה זה בצלמו ובדמותו? אתה הולך לסיפור של הסנה ואתה מבין. הוא שאל אותו, מי אתה? אמר לו, יהיה אשר יהיה. זה הבצלמו ובדמותו, הבחירה החופשית. יהיה אשר זה משפט מטורף. זה מטורף, אפשר לדבר עליו. רגע. כן, זה רק המשפט הזה. 14 פודקאסטים רק על יהיה אשר יהיה. זה משמעות הקיום באיזשהו מקום כזה. הבחירה החופשית. מה זה הבחירה החופשית? זה מה שמפריד בינינו לבין הקוף. שיש לנו בחירה חופשית. ליטרלי יש לנו בחירה, אנחנו יכולים לבחור. עכשיו, ואז נפל לי האסימון. ספר דברים, שזה הספר שבעצם משה כתב, זה הנאום האחרון של משה, זה הספר האנושי בתורה האלוהית. ואז כאילו אתה מבין, זה אותו דבר, אנושי ואלוהי, זה לא, יש כל מיני דתיים כאלה שאומרים, אני הקטן הוא הגדול. זה לא. הבורא והנברא הם אחד. זה אחד, כאילו זה, מה זה, אתה האלוהים, החלק בך שיודע לבחור, זה בדיוק החלק שמפריד בינך לבין הקוף. כן. ומה שאתה נוגע פה זו נקודה מאוד רגישה, למה? כי כשהאחרון שאמר אתה האלוהים נצלב. כן, כן. כי ברמה העמוקה זה כל כך נכון, כי הבורא והנברא... אז תפרום את זה רגע, תפרום את זה. כי הבורא והנברא זה בעצם המסע הפנימי שלך, של הגילוי העצמי, שזה תמיד היה אתה. ושאתה תמיד היית האדם וחווה, שאתה תמיד היית האדם הראשון, שאתה גם הסיפור ואתה גם לא הסיפור, ואתה גם הריק ואתה גם המלאות, ואתה הכל. אז שאתה מבין שאתה הכל, שם גם מגיע המקום של האחריות, כי אין לה להגיד האחריות שלו. אין אותו, אין אני ואותו. ואז כשאתה מבין את זה, ואתה מבין שהחיבור והמסע הפנימי שלך פה הוא לחבר בין הבורא והנברא, זה אומר שהנברא שלך הופך להיות מודע לעצמו, ומתחבר ביחד לבורא, ואז הבורא עובר דרכך, ואתה נותן בעצם למקור האלוהי ולרצון האלוהי, לזרום דרכך, וזה מתחבר לעניין הזה של עשה בי כרצונך, כי זה לא הוא, וזה הצמצום שאנחנו נותנים לו סוף. הוא. נתת לו סוף, נתת לו גבול, נתת לו זה, נגמר. איבדת את הנקודה, איבדת את העניין. ואז מה הדבר שהכי בא לך להגיד? זה בעצם אתה האלוהים. וזה לא יתקבל טוב, בהרבה מאוד בתקופות. זה עצוב קצת. זה לא יתקבל טוב. לא, מה שאתה אומר כרגע מעציב אותי. למה? זה שולח אותי, זה עצוב, אבל כאילו יש רגעים שאני חושב שהקיום נורא עצוב. אני יודע שזה לא פרספקטיבה יפה. תחקור את קהלת. כן, זהו. כן. אני עכשיו קורא ספר של חיים שפירא על קהלת. אוקיי, זה הספר הראשון. כן. זה באמת, נותן לך להתחלה, כאילו. אני אגיד לך למה, כאילו, כי כאילו אנחנו זונות של דופמין, ואני מוכר את עצמי כל הזמן בשביל דופמין. כל פעולה שאני עושה, אני מוכר למען הדופמין, שאני קונה נעליים, אני מוכר משהו, אני מוכר את עצמי למען דופמין, אני זונה של דופמין. וכאילו כל 99% ממני רוצה להתרחק מאלוהים, ויש איזה 1% שיודע שזה הפוך, והחיים עצובים, כי אתה כל הזמן הולך, בוא איתי, נו, בוא כבר. הוא אומר לך. לא, עזוב, אני אומר, זה לא הוא, אני אומר לעצמי, בוא זרום איתי, אתה מזיין אותי, זרום איתי, למה אתה כזה, תעזוב את הפאקינג פייסל שלך, תעזוב את השוב, בוא איתי. אני לא, כי זה עצוב, כי אני לא בא איתו. אז תבוא. זה הסיפור, פה נכנס לקטע של הסיפור. כשהפסקתי לעשן, היה לי זה רגע קצר. שוב, אני לא הפסקתי לפני שבוע, אני לא יודע, כשהפסקתי לעשן, באיזשהו רגע שעדיין בוא נקרא זה לי מעשן, אבל בוא נגיד לפני 3 שבועות, אז זה רגע שכזה, ממש בכיתי, כשחשבתי על כזה, פתאום אני מעשן סיגריה, אני כזה, הרגשתי כאילו מה אני עושה לעצמי. פתאום, אתה יודע, זה התעוררות של שנייה, אתה שנייה כזה, פתאום כזה, אני רואה את עצמי בפני, אני כזה, וואי, אני לא רוצה, למה אני עושה את זה לעצמי? כאילו, אתה נגעל קצת מעצמך, וזה עצבות. הצבת לי מה זה זיכרון. אני פעם אחת הייתי במועדון לפני כמה שנים, וזו הייתה תקופה שגם הייתי שותה אלכוהול וזהו, הייתי בתוך המועדון, והיה לי רגע הערה כזה. כן. היה לי רגע שעמדתי במועדון, חבר בא אליי, תקשיב, הוא לחש לי באוזן שתדע שאתה מיוחד. ככה, הוא סתם זרק לי את זה והלך, לא יודע, משהו במשפט הזה, גרם לי רגע להתבונן, עמדתי, ופתאום, הכל היה נראה לי אחרת. האנשים בתוך המועדון היו נראים לי אחרת, אני פתאום אומר לעצמי, מה אני עושה לעצמי? מה אני קשור לפה? מה אני עושה פה? מה אני עושה לעצמי? למה אני עושה לעצמי את זה? ובאותו רגע,
עוד חבר בא ודיבר איתי, ופשוט הייתי כל כך בזה, שלא הבנתי בכלל מה הוא אומר. חזרתי הביתה, ומאותו היום, זהו. מאותו היום... אין יותר מועדונים. זה ממש ככה, כאילו מאותו היום אמרתי, זהו. זה חלק בי שמת. וזה לא כאב לוותר על זה בטח. זאת אומרת, זה כאילו, לא. זה אולי לא היה נעים, כי אז ויתרת על בריחה מסוימת, והגוף כזה, מה נעשה בבריחה, אבל היה נשירה של הדבר, נשירה. נשר ממך. זו המילה הכי מדויקת. כן, זה נשר ממך. משהו נשר שם מתוך ההתגלות האלוהית שהיא במאית השנייה. לשם אנחנו רוצים להגיע. לשם... זה הסיפור. זה מחזיר אותם לסיפור. נכון, אבל אנחנו רוצים... זה הסיפור הנכון. העניין, בדיוק, להגיע כמה שיותר לכאילו כזה... איך לקנדריק יש את השיר כזה, take your money, take your burden bags, כאילו, take all the stuff you got, what do you got? You ugly as fuck. הוא אומר כזה, you ugly as fuck. אגב, קנדריק. קנדריק מבין את זה, ברור. אז הוא אומר, תוריד את כל החרא הזה, מה נשאר לך? אתה מכוער. עכשיו תכיר בכיעור שלך, ובוא תתחיל להתייפות. אבל כאילו באמת, הסיפור הוא להוריד ולא להשיג. הוא כאילו להסיר. זה בעצם דרך החוויה הוא מגלה כביכול מה הוא לא, ודרך זה שהוא מגלה מה הוא לא, הוא אוטומטית, זה כמו המשפט שאתה בשביל... לעלות למעלה, אתה לא צריך לחפש מה יעלה אותך למעלה, אתה צריך פשוט להשתחרר ממה שעדיין מחזיק אותך למטה. בדיוק, הבעיה שאין לנו אומץ לעשות שינוי. בעצם זה נשירה, אנחנו בקילוף, אנחנו מקלפים את עצמנו בשביל להשוות צורה. אז מה שאנחנו עושים, מתי הסבל הכי גדול מגיע? כשאתה כאילו, אתה מרגיש שמשהו מתקלף ממך ואתה מחזיק אותו בכוח. בדיוק. אתה כזה מרגיש שזה נופל, לא. כן, זה מה שקורה לאדם נגיד שצריך כבר, לצורך הדוגמה... זה מביא התקף חרדה, מביא מחלות. אתה רוצה לסיים מערכת יחסים. משהו בנשמה שלך, זה חלק בתוכך, שיקוף בתוכך שרוצה להתקלף ממך, אבל אתה כל כך מתנגד לקילוף הזה, שאתה אוחז בו, ואתה אוחז בו. ולמה אתה מתנגד? כי אתה מפחד לפגוש את עצמך. כי אתה יודע כי אתה מכוער. כי אתה מכוער, בדיוק. Because you're ugly as fuck. בגלל זה גם נוצר תלות. נכון. כי אתה בתוך הקליפה הזאת, אומר, הקליפה הזאת, או שהיא עוזרת לי להתחבר לאלוהים, או שהיא מראה לי מי אני, או שהיא חשובה לי בשביל להיות מי אני, ואז כשאתה מגיע לאיזה נתיב בחיים שלך שאומר לך, הדבר הזה רוצה להתקלף ממך, אז אתה מפחד להיפגש עם עצמך. כי פתאום אתה מבין שאתה צריך לשחרר משהו תלותי בתוכך. אתה יודע מה הדבר הכי ילדותי שיש? מה הדבר, סליחה שקטעתי אותך, אבל הדבר שהכי מאפיין ילד קטן, זה שאין לו סבלנות. סבלנות מלשון סבל. וכאילו אנחנו כולנו ילדים קטנים, אין לנו סבלנות, אנחנו לא יודעים להחזיק סבל. ברגע שנלמד להחזיק סבל ולהסתכל במראה להגיד, וואנה, אני מכוער, שמע, יש לי דברים תחזיק את זה, תחזיק את החרא הזה. כאילו כמו במכון שאתה עושה פלנק, כזה עכשיו תסבול. אתה מבין, אתה עושה פלנק, תחזיק את הפלנק שלך, סבול, סתום, זה סבל. ואיפה זה התחיל? איפה זה התחיל? שהם שמו עצמם את עלי התאנה. זו הייתה הקליפה הראשונה. הבנתי אותך. שם זה הרגע שבו הם גורשו מגן עדן. אבל זה קטע. שם זה התחיל. אבל אתה מבין שכאילו, בהקשר של התבגרות והתגברות וכל הדבר הזה, זה בעצם פשוט תסבול לו. זה לא אומר שרק תסבול לו. זה אומר שסבל הוא חוויה שאתה חייב להיות סבלני איתה. כן, אני קורא לזה סבל כי אני מגיע מהמילה סבלנות, אבל אתה צודק שזה כאב. אבל אני אומר, סבלנות זה להחזיק סבל. לא, כי בסוף מה הכאב? הכאב הוא מאוד ספציפי. הכאב שנמצא מתחת. זה הבושה. בסוף זה הבושה, דיברנו על זה הרבה. בסוף הכאב שכולנו... זה הבושה? הבושה זה דבר, זה גן עדן. כן, אני מבין, שברגע שהם גילו שהם ערומים מבושה... בושה זה הרגש הכי עמוק, הכי כואב, שאנחנו הכי מפחדים ממנו. אני חושב שיש כאב נוסף, באמת, ויש כאב של כאילו כזה, what does it all mean? זה כאב שנמצא מתחת להכל, שכזה, אחרי הבושה, סבבה, לא מתבייש, לא זה. עכשיו מה? זה סיפור. לא, זה סיפור, אתה חושב? כן, זה הסיפור. עריק, כאילו, סיפור? תחקור את קהלת. קהלת, הקטע בקהלת, הוא גם אומר, האבל הבלים זה סבל קצת, יש לזה כאב. תחקור את קהלת. אף אחד לא הבין, זה קהלת, כאילו, קודם כל, מה שקהלת גרם לי להבין במטה, כאילו, שזה מטורף, זה כאילו היה סימון חמוד, רצח שנפל. מי שכתב את קהלת זה שלמה המלך. כן, אומרים, יש כאלה שאומרים שלא, אבל נכון. אוקיי, סבבה. בסדר, נזרום את זה. כמו על כל דבר. כן, כן. לא, עזוב אומרים. זה קנדריק כתב את קהלת. הוא אומר שזה הוא. קהלת אומר שהוא שלמה המלך, בתוך הסיפור. כן, בסדר, יש לזה כזה אין תיאוריה. לזה פרשנות. אני הבן של דוד, מלך ישראל. נכון, אבל בהמשך יש לזה פרשנות, נכון. אוקיי, קהלת זה שלמה המלך. עכשיו, זה הוא אומר. בסדר, אני איתך. אחי, אני סטנד גדול של שלמה. לא, מה הפרשנות? הפרשנות זה שמישהו אחר כתב וקרא... כן. נו, זה כמו עם הזוהר, עם משה לדליאון, או שכתב את זה. משה לדליאון כתב את הזוהר, ובר יוחאי זה כאילו כביכול מי שכתב אותו. לא משנה. שלמה המלך כתב את קהלת. עכשיו, מה הסימון הגדול שנפל? לפני בכלל שאני נכנס למה זה קהלת, כאילו. רק בן אדם שעבר את החיים של שלמה המלך עבר, שזה
אין סוף זהב, אין סוף נשים, אין סוף סוסים, אין סוף ארמונות, שזה בדיוק ההפך. יכול להבין את הדבר הזה. זה בדיוק ההפך ממה שמשה, דרך אגב, כאילו, אמר שלמלך אסור שיהיה, כאילו, לא משנה, כאילו, שהוא עשה את זה בידיעה שאסור לו לעשות את זה. אבל זה שימו בצד. נו. רק בן אדם שהגיע למקום הזה, יכול לכתוב את קהלת. שזה אומר ששלמה המלך זה בן אדם אמיתי. אוקיי, אבל מה זה... רגע, למה זה בן אדם אמיתי? כי לא יכול לבוא בן אדם, כמוני נגיד, סופר, או כל בן אדם אחר שכותב, ולכתוב ספר כמו קהלת, חוץ מהבן אדם שהיה לו את החיים של שלמה המלך. הבנת את הקטע? בעצם לכתוב רק מתוך חוויה שמבוסס על חוויה ישירה. רק בן אדם שעבר את החיים של שלמה המלך יכול לכתוב את קהלת. זה כמו שאתה לא יכול לכתוב ספר על איך להתמודד עם פרדות אם לא עברת פרידה. בדיוק. וזה מראה, זה מוכיח לנו ששלמה המלך הוא היה בן אדם אמיתי. זה ההוכחה, כאילו, קהלת. עכשיו, מה הקטע בקהלת? זה כביכול זה נתפס ככזה ספר, כספר של סבל ושל חוסר משמעות ושל הבל הבלים. לא, אני חושב שיש משמעות, אני חושב שהוא מבין שיש משמעות. הוא הבין את המשמעות. אבל הדרך, מה שאמרתי שיש איזה כאב, יש כאב של בושה, שאני חושב שזה כאב ראשוני שמתחתיו נמצא כאב של חוסר משמעות, שמתחתיו נמצא המשמעות. אני חושב כאילו הבנת מה אני אומר? אני חושב שהחוסר משמעות זה לא בדיוק כאב, כאילו אני רואה כאב כרגש, אבל לא משנה, שים בצד. יכול שאתה צודק, אני יכול להבין מה אתה אומר. בספר כביכול הכי דיכאוני בתורה, והכי פילוסופי, קהלת, המילה שמחה מצוינת בו 17 פעם. בכל התורה ביחד היא מצוינת 16 פעם. שתבין, כאילו. זה ספר על שמחה. זה ספר שאומר לך בעצם, שהדרך היחידה שלך לחיות חיים של משמעות, זה אם תחיה בשמחה. איך תחיה בשמחה? שזה הסיפור של התורה. תראה, אני חושב שגם לכאב יש המון פרקטלים ורבדים, ואני חושב שחוסר משמעות כן מביא כאב, כי הוא מביא בעצם איזושהי תחושת ריקנות. ריקנות זה קורה כשיש המון מודעות, אבל לא מספיק. כי יש המון מודעות. נכון. ואתה כאילו, אבל עוד טיפה, רק עוד קצת תבין, נכון, אין משמעות לכל המועדונים, נכון, אין לזה משמעות, אתה צודק. עכשיו תמצא מה שכן, ואז כזה אתה מתחיל להיות, זה שלב קליים כזה. נכון, ואתה יודע מה אני שם לב? שכשאתה מוצא את המשמעות בתוך החוויה הישירה, הכל הופך להיות בעל משמעות. נכון. היום אני יורד לסופר, ואני לא אומר, וואי, המטריקס זה הסופר הזה, לא, למטריקס יש פאקינג משמעות מטורף, אני מאוהב בסופר הזה, אני מאוהב באנשים האלה, אני מאוהב במכוניות האלה, כי תראה, באותה מידה כל דבר, במלחמה אפילו. זה הוקרת תודה, לא? זו הודיה, כי בעצם הכל הופך להיות גילוי של אור. אין משהו שהוא היעדר אור, כי אז אתה מקטלג, אתה אומר, בזה אין משמעות, בזה יש משמעות. ברגע שאתה שם את התווית הזאת של יש משהו שאין בו, אתה גם פספסת את הנקודה. בגלל זה גם מייצרים לנו את כל התודעה הזאת של הריק שמכיל את המשהו. אבל מה זה הריק הזה? יצרו לנו בור שעכשיו אנחנו מנסים למלא. זאת אומרת, כאילו, לא היה בור, סיגריות זה הכי דוגמה קלה לזה, כאילו. הרי כשאני מעשן סיגריה, מה ההנאה שלי לא מהסיגריה, עם זה שאני מספק דודה. לא, סיגריה לא מה שכיף לי. הדופמין. לא, עזוב, אפילו יש דודה, מגרד לי, ואני עכשיו מגרד. זה מה שקורה. כן, זה נותן לי דופמין לגרד, ברור, אבל לא הייתי צריך את הגירוד לפני שהתחלתי לגרד. יום אחד גירדתי, לא הייתי צריך, ואז עכשיו כאילו כל החברה היא בנויה לצורך הגירודים. היא זורקת לך פורנו לפרצוף, היא זורקת לך אח גדול לפרצוף, היא זורקת לך דברים לפרצוף, שכזה, הנה, מגרד לך, אתה רוצה לדבר מלוכלך, אתה רוצה, ואז אתה כזה, תקשיב מה היא עשתה לי, אתה לא מבין, מתחיל ללכלך על כולם, אתה מחזיק את זה כאילו כזה, אתה מכיר שאנשים מחזיקים נגיד רכילות, אתה מבין שכזה, אני באמת לפגוש את החבר שלי שאני יכול לרחל איתו, אז כזה זה. אתה יודע מה, בא לי לחבר עכשיו את כל השיחה שדיברנו מההתחלה. רגע, לחבר הכל, כי אני מרגיש שהכל מתחבר להכל, וטיפה העלינו את זה קודם, לפני שעומרי גם נכנס לכל הסגמנט היפה הזה. איך אנחנו לוקחים את כל הדבר הזה, גם את הסיפור של השחרור סיפור, וגם את המשמעות ואת ההכרה בסיפור, והמודעות לסיפור, ואנחנו לוקחים את כל מה שדיברנו עליו בהתחלה, עם כל נושא הגבולות, מערכות יחסים, אל מול אלוהים, ומטמיעים את זה לתוך העולם החדש. זה אקשן אייטם כאילו? כי אתה יודע שכשדיברת על הזה, אז הפורנו, שהכל בחוץ כזה, הכל בחוץ, כי בזוהר, בתוך הסיפור, הזוהר הוא מאוד סיפורי, בתוך הסיפור, בתוך הנבואה כביכול, אנחנו נכנסים, אנחנו בעצם תיקון ספירת יסוד. תיקון ספירת יסוד אומרת שהכל יהיה מוחצן החוצה בשביל שאנחנו ניכנס פנימה. אז כל הפורנו, כל הדבר הזה שהוא כאילו ממש מראה חזקה כדי שאנחנו נתמודד עם הצללים, כדי שהכל יצוף לנו. הכל יצוף לנו, כדי לעשות את התיקון הזה של השבת השביעית, ובשבת השביעית, שאנחנו נכנסים לשבת השביעית, על פי הזוהר, אנחנו נכנסים בעצם לעידן הגאולה. עכשיו, עידן הגאולה זה לא המשיח שיגיע לפה ויגאל את כולנו, אלא זה איזשהו תיקון עולם פנימי שאנחנו עוברים. אז בא לי שרגע נביא את השיח הזה, שזה שיח, בואו, הכי קשה. לי אין את התשובה. איך אנחנו לוקחים את הקונפליקט
אתה מדבר על אקשן אייטם, כביכול, ליטרלי כזה, המונח הזה. בוא, אם אני אנחנו כן הולכים אמרתי לקונפליקט משהו הכי יפה, גדול פה. העלה לי משהו פואטי שאמרת פורנו, אני חושב שכאילו הכל פורנו, כאילו יש לנו פורנו פוליטיקה, פורנו ריאליטי, הכל פורנו, הכל לתוך הפרצוף שלך. פורנו טיקטוק. פורנו טיקטוק, פורנו אוכל, אחי. פאקינג פורנו אוכל, אתה יודע, אתה מנסה להתחמק מפורנו, קופץ לך פאקינג אוכל, אחי. פורנו, הכל פורנו, פורנו בגדים, פורנו, הכל. It's all porn, אחי, זה הארדקור פורנו, הכל, באמת. אז אני חושב האקשן אייטם, כביכול, מה שאני לוקח על עצמי כל הזמן, זה כזה, לנסות לפתח, ללכת למתבונן הבודהיסטי הזה, ולהתבונן מתי אני הולך לפורנו, מתי אני הולך לדברים האלה, כאילו, ואז להיות בלי, ולסבול, ועכשיו תחזיק, ועכשיו תחזיק, ומה שקורה עם הזמן, וזה נורא לא נעים, זה באמת נורא לא נעים, אני יודע שמתישהו זה יהיה נעים, אבל זה לא, אי אפשר לאלץ את הנעים הזה לבוא. זה לא נעים עכשיו, וזה בסדר שזה לא נעים עכשיו, ותגיד, תחזיק את הלא נעים הזה. ואז כשאתה מחזיק אותו, הוא פחות לא נעים מאשר כשאתה פוחד להחזיק אותו, כשאתה מתנגד אליו, כאילו. אז כאילו, לא יודע, זה מה שאני מנסה לעשות, פשוט לשאת את זה. אוקיי, אז העיקרון הראשון שהבנו מתוך הפתרון לדבר, לקונפליקט הקיומי, זה קודם כל ללמוד, להחזיק את זה. שב תתבונן. שב תתבונן ותחזיק את זה. אבל זה כל הזמן חוזר, שב תתבונן. כי ככל שאתה עולה לבל, אתה עכשיו עלית לבל למשהו אחר, עכשיו שב תתבונן וזה. עכשיו עלית לבל, עכשיו אתה מתחתן, אחי. עכשיו יש לך לבל חדש. זה new chapter. זה גם המקום האשלייתי הזה, שאתה מנסה להגיע לאיזה פסגת הר ולסיים את הסיפור. אין את זה. זה הסיפור שהוא לא נכון. זה הסיפור הלא נכון. כשאתה מנסה להגיע לאיזה משהו, אתה לפעמים שולחים לדעת, דור, איך אני משחרר את כל הטראומות שלי? מחר אני רוצה לבוא לסשן, לשחרר את כל הטראומות שלי וזהו. איך בודה הגדיר הערה? איך הוא הגדיר את זה? קץ הסבל. הוא אמר, אני מגדיר את זה באופן שלילי, כי אני עוד לא רוצה שתכוונו למשהו חיובי, אני לא אגיד לך, הערה זה כשאתה מרגיש מדהים. לא, הערה זה קץ הסבל, כשנגמר הסבל. כנראה שהלוואי ואחד מאיתנו יגיע לזה, אבל בוא נגיד, אני חושב רק צדיקים, באמת מגיעים לקץ הסבל. ומה העיקרון הראשון של הבודה בתוך התורה שלו שהחיים הם סבל. להכיר בסבל. קודם כל, תכיר בזה שיש סבל, הרי הבודה יצא ולא הכיר בסבל, ופתאום הוא ראה מלא סבל בעולם. הכל סבל. הוא אמר, וואי, יש פה סבל. אחי, לך לך, אדם לעמל נולד. כל התורה אומרת לך, ליטרלי כל החגים שלנו, כל חג, הלידה שלך. היה מדהים. אתה נולד, חותכים לך את חבל הטבור. אתה נולד, יוצא מהבטן וכזה, יור, קוסום, למה, לא. אתה בבכי מטורף. לא רוצה להיות פה, מה זה אחר הזה, כאילו. בכי נשמתי, עמוק, רק פתחת, עוד לא פתחת עיניים, אתה רק יוצא מהבטן ואתה איזה באסה. סבל של התנתקות מהמקור. אני חושב שזה בדיוק הנקודה שקהלת מנסה להביא. בגלל כל זה, וכאילו גם הבודה, אגב. הוא פשוט מביא את זה ואומר, בגלל זה המשמעות היחידה היא אלוהים. כאילו, קהלת מביא את זה לשם, הוא לוקח את זה next level מבודה. בדיוק, אבל מה זה אלוהים בשבילו? איפה המשמעות יושבת? שמחה. נכון. תהיה שמח. וזה מרגש אותי, אבל רגע, בוא תבין מה זה שמחה. וזה החידוש גם של משה וגם של קהלת ביחד, כאילו. תכלס משה הביא את זה ראשון. משה הביא את זה ראשון, משה היה חכם. משה היה חכם. נראה לי שהחכם. בנאום האחרון, לפני שהם נכנסו לארץ, בספר דברים, הוא אמר להם, אם לא תעבדו את אלוהים בשמחה, אתם תגורשו מהארץ. עכשיו, כאילו, אתה אומר, וואו, מה, עד כדי כך? כאילו, מה, אני חייב להיות שמח? אחרת, כאילו, מה, אתה תגרש אותי מהארץ? כאילו? ואז הוא אומר, כן, למה? כי הדרך היחידה שלך להיות שמח, זה לא מה שהתרבות הנרקסיסטית שלנו מנסה לספר לנו, שכאילו, פורנו, חדשות, אוכל, פורנו, כל פורנו. זה. לא זה, השמחה הזאת תמיד תביא אותך לאיזושהי ריקנות. אתה רוצה להיות שמח? אין בעיה. שמח מישהו אחר. ואז תהיה שמח. נכון. זה הדרך היחידה להיות שמח. יש איזה משהו יפה שקראתי. וזה מה שקהלת אמר. נכון. אתה רוצה משמעות, שמח מישהו אחר. אז בגלל זה יש איזה משהו יפה שכל מדברים ביהדות על ייאוש. אין גרוע מהייאוש, כי ייאוש זה אחד החטאים הכי חמורים. בהרבה דתות. לא רק ביהדות, למה? כי הוא כל כך אגו. זה האגו, הוא לא מאמין שאלוהים יכול לעזור לו יותר. אז זה הרגע שאתה בא ואומר, הכל עליי, ואני פישלתי את הכל, אפילו אלוהים לא יעזור לי עכשיו, אז אתה בייאוש. וזה החטא הכי חמור, כאילו, וזה לא... שזה ההפך משמחה, כאילו. בדיוק, כאילו, אין ייאוש בעולם, רק שמחה, זה שני משפטים שבאים ביחד. גם, אתה יודע, אנשים שומעים שמחה, אז הם ישר, נגיד, יכול לקפוץ להם תמונה לראש של מישהו שצוחק ופשוט מחייך, זה לא זה. לא. ההודיה זה שמחה. ההודיה זה שמחה. זה לשבת בסרילנקה עם כמה קופים שעושים קוקוסים ואתה כזה, מגניב. אמרת לי פעם שיפה, אמרת לי, ועמרי אמר לי כזה, אחי, אושר זה כשבילי אליש מוציאה אלבום, אתה יושב שומע את האלבום של בילי, זה אושר. ואז שנייה אחרי זה אתה הולך לפקק עוד פעם, ואז באסה, ואז חוזר הביתה, שומע שוב את האלבום, אושר. אבל זה כזה. ואז בהיעדר אור שם, בפקק, שאתה מרגיש את ההיעדר אור, שם תביא את השמחה גם. זה ותהיה במקום הזה שאתה מרגיש כל הזמן עטוף ומוגן, ואתה בתוך הבועת הודיה הזאת, שאתה מבין שאם יש עכשיו פקק, זה כי זו השמירה שלך, זו ההדרכה שלך, וזה מה שצריך להיות באותו רגע, וזה גם מקום שלה לקבל את הרגע הזה, וזה גם הקיבוץ גלויות, כי אתה כאילו כביכול בתוך הסיפור, אבל לא באמת בסיפור. ואני רואה שכשאתה מצליח להגיע למצב,
שבמקומות שהכי קשה לך להביא לשם שמחה, הודיה וקבלה, ושם אתה לומד להחדיר את האור, להחדיר את האור למקומות הכי קשים, הכי אפלים, הכי כואבים, שם אתה מתקרב. שם יש עוד חלק שבתוכך שמודע לעצמו. בגלל זה אני מאוד מתחבר לכל הגישה החבדית ביהדות. זה מה שאני קצת מנסה לעשות במה שאני עושה. באמת, אני אוהב את הרעיון של בית חב"ד נמצא בתוך... בדיוק דיברנו על זה, איזה קטע. כן? לפני שהגעת. זה בעיניי מדהים, זה בעיניי כוח על, זה כאילו זה יפה בטירוף לשבת באיזה פאקינג רישיקש בהודו, שכל איפה שאני הייתי, באתי לבית חב"ד, עשינו בנגי בליל הסדר בבית חב"ד כזה, בתוך כדי ליל הסדר עם בנגי על השולחן, והרב, אח שלי ואהבה, כך לך, הכל באהבה. וזה גם לי, כאילו, יודע, ואני קודם עם בנק בפה, אני כזה, אוקיי, סבבה, מגניב, אבל היופ, והוא לא מעניין אותו, לא מעניין את החב"דניק, או שכן מעניין אותו, אבל הוא חזק, הוא יודע להיות חזק, הוא לא ישפוט, לא, אבל גם הוא לא יתפתה. ברוב המצבים הוא לא התפתה לתוך, יכול להיות שזה קיים בתוכו. קיים בתוכו בוודאות שקיים, הוא לא יוציא זה החוצה. ואני חושב שזה כאילו נורא נורא יפה, וזה להכניס אור, להחדיר אור למקומות החשוכים, לא לשבת... דיברנו על הדבר הזה שאנשים כאילו ויכול עוזבים את הארץ וכל זה וכו' וכו' וכו'. אז ההפך, פה. ופה דיברנו על זה שמי שנמצא בחו"ל וכל זה, אז הוא צריך מה שיחזיק אותו שם, זה המשמעות של אני עושה משהו עבור אחר, ואז כשדיברנו על אנשי חב"ד שבעצם נמצאים, והם אוהבי ישראל, הם כל כך אוהבים את האדמה הזאת, אבל הם נמצאים שם, מה שמחזיק אותם, אני פגשתי מישהו בדרמסלה, בחור מדהים, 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 גם מורה לקבלה וכו', ודיברתי איתו, והוא אומר לי, זה מחזיק אותי פה. כאילו, הוא שנים שם, אבל הוא מרגיש את השליחות. הוא מרגיש את השליחות של הדבר. זה השליחות... ומה שמדהים בזה שזה עובד פנימית, כמו שזה עובד חיצונית. זאת אומרת, אתה מפסיק לעשן, אז אתה מכניס אור. אתה לא יכול עכשיו כזה כאילו פשוט להיות בבוץ, רק אתה צריך להכניס לזה אור לתוך הבוץ הזה, ולא לשבת וזה. אז אותו דבר, הכוח העל הזה של לבוא ולהגיד משליחות, אני בא ונכנס לתוך מקום שאני יודע שיהיה לי קשה בו, ואני בא להכניס אליו אור, זה מבחינתי כאילו... זה הקטע. אם אמרת כזה, אקשן אייטמס כזה, זה הקטע, אתה מבין? וזה משהו שאני חושב שכאילו שתיכם לפחות עושים בוודאות כזה בתחום שלכם. באמת. סתם, אתה מעלה פודקאסט ליוטיוב, אחי. יש מלא חרא ביוטיוב. מלא זבל, מלא שיט. פתאום יש לך איזה פודקאסט מתעוררים, בום. עכשיו, כאילו, השיט, כאילו, יודע, אומרים, השקר מקבל מיליוני צפיות, והאמת, אף אחד לא שומע אותה, משהו כזה. והשקר מקבל מיליוני צפיות. זה נורא נכון. אתה יודע מה אני מרגיש הרבה? שכשאנחנו עושים פודקאסט, אפילו אני אגיד לך יותר מזה, אפילו כשאנחנו לא מצלמים את הפודקאסט ואנחנו יושבים בשיחה, הפודקאסט נשמע. הוא נשמע. התדר עולה. הוא נשמע. כמו שדיברת עם הדיבור והכל. הוא נשמע. אתה יודע, הרבה פעמים היה פודקאסט שפתאום לא צולם, או משהו כזה, כל מיני דברים כאלה, ואני אומר, זה לא משנה. זה קרה. הפודקאסט הוא כל כך רב ומדאיג, כשאנחנו, קהל בבית, שהוא מדבר ככה, ופותח שיחות כאלה, ופותח מרחב כזה, זה לא משנה אם יש לו טריליון צפיות, או שיש לו צפייה אחת, כי הפודקאסט נשמע. ברמה האסטרלית, ברמה התודעתית, ברמה האנרגטית, ברמה התדרית. זה קיים. זה מחבר אותי לזה שאתה יודע, כאילו דיברנו גם אני ואומרים על זה פעם, לא יודע, שכאילו תחשוב שאתה התחלת לעלות תכנים. נגיד, זה היה התחלת לעלות תכנים. היה איזה צד שאמר כזה, מפחיד, מביך, אני מתבייש. זאת אומרת כזה, זה כאילו באיזשהו מקום, אם אני אלוהים, אני כועס עליך, שאתה אומר, מה אתה מתבייש? מה אתה דפוק? יש לך מה לעשות, יש לך עבודה. אתה אנוכי, זה הכי אנוכי בעולם. יש לך מה להגיד, חיובי, ואתה לא אומר אותו, אתה אנוכי. האלוהים רוצה להשתמש בכלי שלך. אתה יושב מהצד ורואה את העולם נשרף, אתה אומר, זה יש לי. אני לא רוצה להביך את עצמי, אני כאילו, לא זה שיביך, וזה היופי בעיניי בקטע של קח אחריות. קח אחריות זה לא אומר כאילו תרגיש אשם, זה אומר, או שאתה אנוכי, ואתה אנוכי, אתה רע לך לא בגלל שצוחקים עליך, בגלל שלא העזת להיות אתה עד הסוף. אם תהיה אתה עד הסוף, ותביא את עצמך לידי ביטוי, בין אם זה היום ברשתות החברתיות, שזו פלטפורמה מדהימה ונוראית, בו זמנית, תביא את עצמך לידי ביטוי בתוך הדבר הזה, תהיה אתה, תכניס אור לדבר הזה, ואם אתה מרגיש על זה רע, זה כי לא הבאת מספיק את עצמך עד הסוף מול עצמך. כאילו בתוך הדבר הזה, ואם אתה מביא את עצמך, אין את זה. אין את זה, זה נעלם, תבינו? כאילו... מקום נראה לי טוב, כאילו... לסכם בו, לא? כאילו, בוא נסכם. איך מסכמים? אני חושב שהסיכום פה, כשהעליתי את הנושא הזה שדיברנו על גבולות וכו' וכו', ואיך אנחנו בעצם יוצרים עולם שהוא טוב יותר, זה פשוט להיות אתה. להיות אתה ולהיות באיזושהי התמסרות. זה מגניב שאתה אומר להיות אתה אחרי כאילו אם אתה אומר להיות אתה בתחילת השיחה, זה הכי קלישה בעולם. איווה. עכשיו אחרי כל השיחה? עכשיו, כי זה הסיכום, זה באמת להיות אתה, שזה הכלי שרת שאתה אל מול התודעה, ולא להיות אנוכי, אלא התבטלות, כביכול, לא כדי אני מבטל את עצמי, אלא התבטלות שאני הכלי שרוצה לעבור דרכו האור, וכשאנחנו לוקחים את האחריות הפנימית, אנחנו בעצם עושים עוד צעד
לתודעה האנושית, להבין כל אחד את הגבולות שלו ולהגיע לאיזשהו גשר. כי הגשר, הקונפליקט שלנו אל מול האסלאם, אל מול ככה וככה, זה כי כל אחד לא באמת יודע מה הגבול של האחר, או מכבד את הגבול של האחר, כי הוא עדיין לא יודע מה שלו עד הסוף, כי הוא לא מכיר והוא לא יודע את הדעת את עצמו שלו. נכון. אז בא לי להגיד שהסיכום שלי מתוך הפודקאסט הזה, פשוט תהיו אתם ותסכימו לעצמכם לעבור את המסע של הגילוי העצמי, של מה זה אתה. וזה מתחיל בשאלה וזה דורש לשאת הכי כאב. בודהיסטית של מי אני? מי אני בכלל? וזה מי פשוט אני דורש באמת? לשאת כאב לשאול את השאלה הזאת. לגמרי. וזה בסדר, זה דורש את מביא זה. מלא כאב קיומי גם, מלא כאב. וזה בסדר, כי בלי הכי זה, בסדר. הכאב שמגיע בלי זה, כאב של תופעות לוואי, הוא יותר גרוע מהכאב של ה... בדיעבד, כאילו. כן, הוא הרבה יותר כן, גרוע, זה חיים שלמים של סבל והתקף לב בגיל 70. כן, כן. זה הכאב הזה, זה זה. נכון. זה זה החרא להתעורר הזה. בגיל 70 וכאילו להבין שכל החיים בזבזת בלחכות להפסקת סיגריה הבאה. בדיוק, וואו, אחי. וואו, כן. כאילו. זה הסיכום כן. של עמרי פלד, חברים. אחי, אחלה סיכום, אחלה סיכום. נשמות, נהניתי יאללה. ממש. ממש. באמת, מדהים. כאילו. נהניתי ממש. כאילו, תהנו מהעריכה של הדבר הזה. וואו, אין לי מושג איך לעשות את זה. יש לנו מלא מה לערוך. לא יודע איך עושים את זה, כאילו. וואו. פאק. לא, יאללה, באמת סגור. נהניתי. סגור. ממש.